שבוע טוב, אנחנו היום בסעיף הסאצולה. אנשים שאלו אותנו מה קורה עם אספת ההצלה. האמת שאולי אם היינו יודעים שזה קורה באותו יום, אז לא היינו עושים את זה על אותו מוצאי שבת, אבל זה וובינר שתוכנן. אני חושב ששנה מראש אנחנו מדברים על זה. תכף אנחנו נציג פה את ראשי הארגון בנייקל ונשמע את הרעיון שעומד מאחוריהם וכולי. אבל בסופו של דבר, זה תוכנן כבר לפני הרבה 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 זמן, אז אנחנו מתנצלים למי שזה מפריע לו, מי שזה בדיוק מנע ממנו. אז יש את הספר הסאצולה בבני ברק, מאוד מאוד חשוב. אנחנו בספר הסאצולה של הנפשות והרוחנים בנושא של חתונות ילדים, בעזרת השם. ואנחנו מתחילים. יש לנו פה את הצוות, שבתאי, שאם יש למישהו שאלות ספציפית, אני לא תמיד אוכל לענות תוך כדי כל הזמן, ניתן זמן לשאלות ונעשה את זה בצורה גם מסודרת. ואני עוד מעט עכשיו, תכף נעבור, בוא נתחיל ואז נזרום בסייעתא דשמיא. טוב, אז אנחנו, כמה כללים לפני שאנחנו תמיד פותחים את השידור. תכינו כוס קפה, כוס תה, עכשיו חורף קצת, יש מקומות שכבר יורד גשם, תצטיידו בכלי כתיבה, מאוד מאוד חשוב לכתוב כי זה יפתח לכם את הראש, ואתם יכולים לסדר אותי במצגת ליד ההסרטה, אחר כך שידברו פה גם החבר'ה של בנקל, אז אפשר לסדר, תכף אנחנו נראה לכם איך אפשר לסדר גם שיראו אותם וכולי. הכי חשוב בסופו של דבר בסייעתא דשמיא זה ליישם. אתם תשמעו פה הרבה הרבה דברים, הרבה תובנות, וכמו שאנחנו אומרים תמיד, אנחנו רוצים שאנשים יצאו פה ויישמו את מה שצריכים לעשות. אפשר להאזין במקביל מי שיש לו בעיה בשידור וכולי, בקו ההרצאות של גוד פלוס, 072-389-278 בשלוחה 9, אז זה השלוחה של השידור החי. אז אנחנו יוצאים לדרך. עוד לפני זה רק עוד פעם להראות לכם איך זה נראה. אתם יכולים לקחת פה בצד ימין, יש לכם פה כזה, ב- אה, שם אתם מסדרים פה אתם יכולים פשוט להזיז ימינה ושמאלה את המצגת ואת הזה. זה פחות או יותר. זה הצ'אט למי שרוצה לשלוח, אז לשלוח למי שכותב כאן, אז רואים את כל מה שהוא כותב כולם. מי שעושה את זה רק להוסט, אז רואים את זה רק הצוות שלנו שעונה לשאלות, אז ככה שיהיה ברור לאנשים. זהו, עד כאן אנחנו, הקדמה נוספת שאנחנו רוצים. קודם כל זה אמור להיות בעזרת השם באזור שעה, שעה ורבע, אולי עם השאלות זה קצת יותר, אבל זה הרעיון. אנחנו, מאוד מאוד חשוב לציין שאנחנו לא ייעוץ השקעות, לא ייעוץ פנסיוני, לא ייעוץ כלכלי, כל אחד צריך לעשות את זה, להתייעץ עם מישהו רוצה להתייעץ, אנחנו באים רק לפתוח את הראש, ושאנשים יעשו משהו, שיתקדמו לחתונות הילדים. זהו, זה ההעברה האחרונה. על מה אנחנו הולכים לדבר, אבל עוד לפני שאנחנו נציג את מה שאנחנו הולכים לדבר, רק פה נפתח פה את הצ'אט, והצ'אט פתוח פה, רק נשמע מאיפה אתם נמצאים בארץ, מוצאי שבת, יכולים לכתוב לנו פה, תכתבו לכולם, שכולם יראו, בית שמש, ביתר, עפולה, אופקים, ביתר עילית, רכסים, בני ברק, נתיבות, ברוך השם, בסייעתא דשמיא. בואו נראה שנייה. חיפה, מהצפון, בני ברק, סליחה שאני לא הולך להגיד את כולם, מצפה יריחו, בית שמש, קריית גת, ירושלים, ביתר, בית שמש, נתניה, בית שמש, ירושלים, עפולה, ביתר, אופקים, קריית גת, בני ברק, רכסים, אחיסמך, טבריה. אה, אתם רוצים שנייה שאני אעשה בלי המיקרופון, אבל זה יהיה בעיה. בלי המיקרופון זה יהיה איזושהי בעיה, כי אנחנו פה עם שתי מיקרופונים. אה, שומעים אותנו טוב? תבדקו, אולי זה משהו שרק אצלכם. טוב, הר נוף, ירושלים, נתיבות, בסייעתא דשמיא. טוב, אז אנחנו, הכל לא חזק. טוב, אני מקווה שישמעו אותנו. בסדר גמור. אנחנו מתקדמים, מי שיכול שיגביה את הווליום, אני עצרתי רק את הצ'אט כדי שנוכל לזרום, שלא יפריע לאנשים. מעולה. אנחנו ממשיכים הלאה. מה אנחנו הולכים לדבר הערב? מקווה שנספיק את כל מה שאנחנו רוצים. למה זה חשוב בכלל לחשוב קדימה על חתונות ילדים? חלק אולי מכירים את זה, אבל אני חוזר רק על הנקודות ממש בקצרה. מה הבשורה והחזון של בנייקל שנמצאים איתנו פה הערב? כבר נציג אותם. מה השקפת התורה? אולי באמת לא צריכים לחסוך לחתונות ילדים, אולי כן, אולי לא. האם לקחת הלוואות מול השקעות? אני יודע שהחבר'ה פה בנייקל לא אוהבים ביקשו שאנחנו לא נשווה אותם אפילו לגמחים או לדברים אחרים, אבל אני חייב להראות איזשהו שקף מאוד מאוד חשוב בנושא, לפתוח את הראש. בנושא של ריבית דריבית ננסה קצת להסביר מה זה שוק ההון, מניות, S&P 500, קצת מדדים עולמיים, קצת לפתוח את הראש לאנשים. מה האפשרות של השקעה? קצת קרן השתלמות, פוליסת חיסכון,
איך זה נקרא, קופת גמל להשקעה וכולי. האם אנחנו בכלל מסוגלים לחסוך? מי אמר שאנחנו יכולים לחסוך? אנחנו בקושי גומרים את החודש, אז אולי אנחנו לא יכולים לחסוך. וקצת במחשבונים של חתונות ילדים, ואנחנו רוצים בתכלס לצאת לדרך עם זה, אנחנו רוצים לצאת עם פה הערב. אז נמצאים איתנו פה החבר'ה של בנקל, אפשר לפתוח פה את המצלמות ופשוט תנסו, כן. אז בואו נציג אתכם, יש פה את הרב יהודה והרב נתי, הרב יהודה בייפוס ונתי חדיד, דברו, שומעים אתכם. קודם כל, שבוע טוב. אנחנו פעם ראשונה, ארגון בנקל עושים וובינר. הזכות זה שאנחנו עושים את זה ביחד עם הרב ישראל, אצלו בבית. אני חושב שקודם כל המקום שארגון בנקל התחיל לבסס את דרכו הרבה זמן לפני שהוא יצא לציבור, היה כאן במשרדים האלו. היום קצת יותר משופצים ומוארים. אז תודות קודם כל לרב ישראל על הזכות ועל האירוח המיוחד. אני רק שנייה, אני רק אעצור אותך. רואים אותם, הם פשוט נמצאים בקטן, תסדרו שם למעלה במחשב, תראו את שתיהם, אפשר לראות את שתיהם. אפשר לראות את מי שמדבר, הכל. אמורים לראות אתכם. אם יש בעיה, אז אנחנו נקבל פה בעדכון, אבל אמורים לראות אתכם, כן. תודה רבה. אז קודם כל תודה רבה לכל הצופים והמאזינים שבחרו במוצאי שבת להשקיע מזמנם. היום משקיעים קצת, ובעזרת השם כשמחתנים את הילדים, זה בנקל. הבנקל זה לא על היום, בנקל זה על הימים שתחתנו. אז אני ברשותכם יציג קודם כל, יצאנו לדרך במטרה לשנות לציבור של אברכים את הצורה איך מגיעים לחתונות הילדים רגועים. עד היום מגיעים לחתונות הילדים בצורה שבה חוסכים ומקבלים הלוואות, או לא מתארגנים בשום צורה, ואז מקבלים בום כשהילדים מתחילים להתחתן. בכל דרך שהיא, אי אפשר לשבת ללמוד רגוע. כשמחתנים ילדים אחד ועוד אחד, שנייה, ובעזרת השם, מתלוננים שלא רואים אתכם. שנייה, שמואל, רואים העיקר אותם? שומעים. כן, שומעים אתכם, זה... העיקר שומעים זה חשוב. כן. לא רואים? תלחצו על החלונית למעלה, יש חלונית למעלה, תלחצו, תראו אותם. תראו, תלחצו. תעדכנו אותנו, הנה, אתם רואים, הנה. יש חלונית, רואים רק תמונה, תלחצו ותראו אותם. בינתיים לכל מי ששומע, הוא יכול להמשיך לשמוע עד שהשאר יתארגנו. אז אנחנו למעשה, המטרה והחזון שלנו זה שבאמת בעוד 20 שנה אברכים יוכלו להמשיך ללמוד גם כשהם מחתנים, הם יוכלו להיות רגועים כשהם מחתנים, ויש לנו עוד זווית והיא מאוד חשובה, וכמובן הבית פה הוא משמעותי להציג את זה. בסוף משפחה של בני תורה צריכים להיות מוכנים, הם צריכים להיות מוכנים לכל תקופה שלא תהיה, ומשברים יכולים לקרות אצל כולם, וכשיש קופת חיסכון גדולה, משמעותית, זה מייצב את הבית, זה מייצב למקרה חירום, זה מייצב לחתונות, וכשאני אומר, בכל מקרה צריכים להתכונן, אז הרב ישראל אני רואה יציג שהם בהמשך. אומרים שלא רואים, שנייה. מה שאני אעשה, אנחנו כן ניתן להם פה איזה, פשוט אנחנו נסובב את המצלמה לכם, אין ברירה. שנייה אחת. בואו נראה נפתח את המצלמה, זה יהיה כאילו עליכם. נראה לי כן, בסדר? מכוון טוב אבל. כן, שנייה. שנייה, בואו נראה אם זה יכול באמת להסתובב אליכם. רק חשוב להדגיש בינתיים, כן, המאמץ הזה של הוובינר זה בדיוק המאמץ שצריך להתאמץ לפני, ואחרי זה הכל מסתדר. כן. מתאמצים לחתונות מוקדם, וכשמחתנים לא מתאמצים. וכשאני אומר לא מתאמצים, הכוונה כלום. היום זה כן מאמץ, לחסוך זה מאמץ, להתארגן ולתכנן מראש. בארגון בנקל שמנו לנו למטרה להפשיט את הדברים. היום תוכלו להיכנס לראות מחשבונים באתר, מחשבונים שיתכננו איתכם את התהליך, תוכלו להוסיף ילדים, תוכלו להשוות את זה למצב היום, לחסכונות שיש לכם היום. אבל לפני שנצא לדרך, אני חושב שחלק מהחזון זה כל קוירה, שאני בטוח שמי שראה את הפרוספקט שלנו, אז ראה גם את הקול קורא החשוב שהוצאנו. קול קורא רק של גדולי הדיינים, לא החתמנו בו ראשי ישיבות, בחרנו להחתים את האנשי מקצוע שבסוף בוחנים ורואים ונפגשים עם הבעיות. כולם מכירים את רבינו ראובן ביתר,
הרב ברוורמן, שלשמוע אותו זה לשמוע כל היום מאות מיליונים שהוא חוסך לציבור. איך הוא אמר לנו? אני חוסך לקופת העיר עבודה. זאת אומרת, בהשקעות, וכן, בכל וכו'. מיני השקעות, בכל מיני נוכלויות, בכל מיני עקיצות, שבסוף כשבן אדם מחתן מתוך לחץ, אז הלחץ מחייב אותו למצוא פתרונות. והפתרונות שהוא מוצא זה פתרונות שלרוב הם מפוקפקים. כל פתרון של לחץ הוא מפוקפק, כל פתרון של הבטחה מיידית, תוך שנה יהיה לך מיליונים ודירות ונכסים והשקעות וקרקעות בעפולה מהמם. ומכרה זהב באתיופיה. עכשיו זה רץ סיפורים, הרב ישראל יוכל להרחיב לכם על זה. בכל מקרה, הקולקטור שהחתמנו תוכלו לראות אותו בפרוספקט, הוא מעורר כל משפחה. צריך להתכונן, צריך לעשות השתדלס. היינו אצל גדולי ישראל וכולם, אז בואו נרחיב, כולם תומכים. אז נרחיב על זה בעזרת השם בהמשך. אז בואו רק נמשיך פה אנחנו את הדברים. אתם יכולים לכבות את המצלמה פה, נראה שגם לא רואים אותך משם. אולי נסדר עוד מעט את המצלמה הזאת לכיוון שלכם, ואז אנחנו בעזרת השם נוכל לראות את זה בצורה מסודרת. אז אנחנו ממשיכים, ואנחנו רוצים לראות על מה אנחנו הולכים לדבר, ואז נכניס אתכם עוד פעם לתוך העניינים. אז מעולה. אז בואו נשאל פה את החבר'ה, כאילו, שנמצאים פה איתנו בזום, באמת הרבה מאוד מאוד משתתפים, כמה מאות. נרשמו באמת קרוב ל-1,500 איש פה להצעה הזאת. אז כמה עולה חתונת ילדים? פחות או יותר, כמה עולה חתונה? אתם יכולים לרשום, אפשר לפתור 1, 2, 3, 4. כמה עולה חתונה? כולנו יודעים, בנים, בנות. אני מדבר על החתונה, חתונה זה כוונה מהתקופה של האירוסין עד התקופה של הנישואין, עד התקופה של החתונה, אולי קצת משהו לדירה וכולי. אז בנים, בנות, אז החבר'ה אומרים פה 150,000 שקל. פחות או יותר 150,000 שקל, יכול גם להגיע ל-200. אז אני רק אעצור פה את הצ'אט, החבר'ה פה כבר מצוין. בסופו של דבר, מה שאנחנו נלמד היום, שכל התשובות נכונות. זאת אומרת, אותה חתונה שעולה 150,000 שקל, יכולה לעלות לאנשים מסוימים 50,000 שקל, ויכול לעלות לאנשים מסוימים 350,000 שקל. זה פשוט הזוי. שתי חותנים רוקדים בכינור דוד, בפרידמן, בארמונות חן, במונדיאל, זה לא משנה באיזה אולם. מחותן אחד זה עולה לו 50,000, מחותן אחד זה עולה לו 350,000. אולי בסוף ההרצאה נראה למה, אבל בסופו של דבר מי שמתכונן לפני, זה עולה לו תמיד שליש או רבע פחות ממה שעולה למי שלא מתכונן לפני. אז זה פחות או יותר, נקרא לזה, ההקדמה לכל מה שאנחנו עושים. הרבה פעמים אנשים מתקשרים אליי, מתקשר אליי בן אדם ואומר לי, תשמע, מחר אני מארס את הבת שלי הראשונה, ואני בטוח שיש פה חבר'ה שכבר באמצע חתונות ילדים נמצאים איתנו, ומחר אנחנו עושים את הבת הראשונה. מאיפה, יש לך משהו להציע לי? יש משהו טוב להציע לי? בסופו של דבר אני אומר להם זה כמו ללכת לארבל. אתם מכירים את המושג הזה שנקרא ארבל, ואנשים הרבה פעמים הולכים לשם, מצטיידים כמובן עם מים וכולי. מה קורה אם בן אדם נכנס לתוך המסלול של הארבל, שעה, שעתיים בתוך המסלול, יש לך ארוך ויש את הקצר, הוא הולך לארוך, ובום, הוא נתקע בלי מים. כמה זה יעלה לו המים האלה, החילוץ שהוא צריך פה למים. אז אם הוא היה מתכונן לפני זה, והוא היה לוקח את זה אפילו מהמיני בר, עשה לי פעם חשבון באחד התוכניות שלנו, באחד הקורסים, מישהו עשה לנו חשבון, זה היה עולה לו 0.001 בקבוק מתוך המיני בר. אם הוא באמצע כביש 6, הוא נוסע לכביש 6, פתאום הוא נזכר, אוי, שכח בקבוקים של מים לטיול, אז זה יעלה לו באזור 12 שקל בקבוק מים של ליטר וחצי. מה קורה אם הוא נזכר? ממש ממש בכניסה לרשות הטבע והגנים, יש שם איזשהו מחסום, יש איזשהו מקום לקנות זה, אז בקבוק של חצי ליטר קטן, יכול לעלות 10, 12, 15 שקל, לא מדבר על ליטר וחצי. ומה קורה אם זה פתאום באמצע המסלול הוא נזכר? אז ברור, זה כבר יחידת חילוץ וכולי. אז כמובן 12,000 שקל, מישהו פעם בדק לי כמה זה יחידת חילוץ. בסופו של דבר, אנחנו נזכרים הרבה פעמים בדברים האלה ברגע האחרון. ומה שאנחנו רוצים היום לצאת עם הדבר הזה פה, יכול שיש כאלה שכבר ברגע האחרון, יש כאלה שכבר נמצאים בתוך הארבל, אנחנו פחות מדברים אליהם, למרות שגם אצלם אפשר לעשות הרבה הרבה דברים, גם לחסוך בחתונה, גם להתנהל נכון בתקופת חתונה, הרבה פתרונות יש, אבל הפתרונות יעלו הרבה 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 יותר מאמץ וכסף. אז אנחנו רוצים לדבר לאנשים שעוד יש להם ילדים קטנים, גם אם יש להם ילדים גדולים, הם כבר באמצע לחתן, אבל תמיד יש ילדים קטנים. איך אנחנו פורסים את התקופה הזאת של חתונות ילדים, לא רק מהיום שהם מתחתנים ועד גיל 80, 90, 100,
או עד שאדם מקבל התקף לב הוא בקופת העיר וכולי, אלא מאז שאנחנו מתחילים את החיים, מתחתנים, עד גיל, בעזרת השם, עד 20-30 שנה אחרי תחילת תקופות החתונות ילדים. בדרך כלל זה לפרוס את זה לתוך, במקום 20-30 שנה אחרי תחילת החתונות, להתחיל את זה ל-40 שנה, 50 שנה, משהו כזה, זה פחות או יותר הסדר גודל שאנחנו רוצים להגיע בתוכניות האלה. ושמעתי פעם מאחד מהרבנים איך קוראים לו, בגבעת שאול, אה, הרב אייזנשטיין, יש כמה אפשרות לחתן ילדים, ולכולם יש סייעתא דשמיא. יש שאפשר לעשות שנורר, ססקלת, אנחנו זוכים ללמוד בישיבת מיר, הרבה פעמים אנשים מגיעים, אבא שלי מחתן, אח שלי מחתן, אני מחתן את הבת שלי ואני עושה שנורר וכולי, זה גם אפשרות, ויש להם גם סייעתא דשמיא גדולה, יש גם גלגול חובות, אנשים שמתגלגלים, גם להם יש סייעתא דשמיא, עד שזה קורס, אבל יש להם גם סייעתא דשמיא, הם צריכים לארגן את הגמח ההוא ואת הגמח ההוא וכולי, אנשים מגייסים כספים בחו"ל, יש כאלה שלוקחים החזרי חובות גבוהים במשכנתא ובגמ"חים, החזרים פחות גבוהים במשכנתא, אבל זה בריבית דריבית הרבה יותר. וגם אנשים שמשקיעים וחוסכים, גם הם צריכים סייעתא דשמיא, גם אנחנו חסכנו לחלק מהחתונות, וגם היה צריך סייעתא דשמיא בדיוק באותם זמנים, בלי להיכנס פה לסיפורים, וכל אחד צריך קצת סייעתא דשמיא שלו. אבל יש גם עוד אפשרות, זה חובות ועזרה מהילדים, אנחנו נמצאים קשורים לאיזשהו גמ"ח שנקרא גמ"ח הכרת הטוב, שאנשים לוקחים הלוואות גיסים וחתנים, אחים, לוקחים הלוואה להורים, 50,000 שקל, ופורסים את זה בתשלומים, וכל פעם אנשים, אני רואה שם את הבקשות, אבא שלי חיתן 6 ילדים, ועכשיו הוא בשביעי ואחרי התקפת לב. אבא שלי חיתן 3 ילדים, אז יש לנו הרבה סיפורים שיש סייעתא דשמיא וניסים, אבל הרבה אנשים נמצאים עם הרבה חובות, והרבה בלאגנים. ובשביל זה החזון שלנו, החזון שלי בגוד פלוס, והחזון של החבר'ה פה בנקל, באמת להגיע לאיזשהו מצב שאנשים יחתנו את הילדים מכסף שיש להם. אני זוכר שפגש אותי בכניסה לישיבת מיר, איזשהו אברך אומר לי, מה זה שוק ההון, S&P 500? אני לא מכיר S&P. אני מכיר גמ"ח המרכזי, יושב בכבוד, לא משנה שמות, אבל גמ"חים אני מכיר, זה אני יודע שזה עובד, אבל S&P 500, מה זה, איך אפשר לחתן? אמרתי לו, ומה זה גמ"חים? אתה יודע שאתה תהיה צריך להחזיר, כמה אתה תקבל מהם? 300,000 שקל? אתה יודע שתהיה צריך להביא הכנסות בשביל להחזיר את ה-300,000 שקל את ההלוואה? אמר לי, וואו, לא חשבתי. לא. לא חשבתי שאני צריך לעבוד קשה אחר כך ולהחזיר את ההלוואות. בקיצור, צריכים לדעת שהלוואות אנחנו נהיה צריך לעבוד קשה. לעבוד קשה זה אומר שעה, שעתיים, 3, 4, 8, 20 שעות ביום, כל אחד, אין לי מושג איך, ולהחזיר את ההלוואות האלה. ואנחנו מנסים לחשוב על פתרונות, לא שרק השעות עבודה שלנו ייצרו לנו כסף, אלא גם הכסף שלנו ייצר לנו כסף. אני תמיד אומר את זה בהרצאות ובתוכניות שלנו. יש אנשים שכמו שהם יעבדו, כמה שעות שהם יעבדו, זה מה שיהיה להם. הם יעבדו 20 שעות ביממה, יהיה להם לפי 20 שעות. יעבדו 5 שעות, יהיה להם 5 שעות. אנחנו רוצים שבסופו של דבר יהיה לנו גם עוד מישהו בצד שיעבוד איתנו, ואנחנו נעבוד פחות שעות. אנחנו רוצים לעבוד פחות, כשאנחנו מחתנים את הילדים, לא נתחיל לעבוד ולהסתחרר, לעבוד פחות. אז אנחנו רוצים שכסף יעשה את הכסף בשבילנו, זה הרעיון של ההשקעות, אבל איך עושים את זה? כל הדברים האלה אנחנו הולכים בעזרת השם ללמוד היום. אני יכול רק לספר לכם שמשהו קטן אישי, שאנחנו התחתנו לפני 27 שנה, אז אבא שלי התקשר אליי, אני חושב אולי כמה חודשים אחרי החתונה, אמר לי, אבא, ישראל, תתחיל לחסוך כסף, כתבתי את זה בספר הראשון שעשינו, על איך להרוויח 2 מיליון. ואמרתי לו, אבא, בעזרת השם, עד שאנחנו נחתן את הילדים, עוד 20 שנה, כבר לא יהיה מצב, כל ילד יחתן את עצמו. אז אבא שלי אמר לי שגם הוא לפני 20 שנה, שאני נולדתי, אז הוא גם חשב שעד שנחתן, זה כבר יהיה כל אחד יחתן את עצמו, וזה לא קרה. אז תתחיל עכשיו, הרגע תתחיל. ככה אבא שלנו הנחיל לנו, ואנחנו מדברים על זה כל הזמן, להתחיל לחתן את הילדים עכשיו. אז ככה סתם משהו קטן, רק מה אנחנו עושים בגוד פלוס בחורף הקרוב, כמה תוכניות קטנות. אז יש פשוט לחסוך לאנשים ששואלים מתי הספר הזה יוצא, אז ברוך השם העימוד עבר, היה לנו פה תיקונים, עכשיו יש את התיקונים על התיקונים, ומסיימים בעזרת השם ההוצאה של הספר ה-10 מיליון, שדרך אגב הרבה שנים נמצא גם על נושא של השקעות, אבל פחות או יותר על ההתנהלות היומיומית. יש קורס גולד פלוס להשקעות שיהיה בעזרת השם אחרי חנוכה נצא לדרך, ויש את המועדון גוד פלוס שאנחנו הולכים לצאת, זה דברים שהולכים להיות בעזרת השם בחורף הקרוב, אבל עד כאן בנושא הזה. ופה אנחנו מתחילים לנסות להבין למה זה חשוב באמת לשים כסף בצד ולהשקיע. למה זה חשוב? אחר כך נדבר גם על השקפת התורה, נראה את רב דב לנדו מה הוא אומר על זה וכולי. אז דבר ראשון, יש מושג שנקרא אינפלציה, אני לא רוצה להאריך ולהסביר, מי שיודע יודע, אבל בסופו של דבר כסף שעומד בצד
ולא עושה כסף, הוא לא עושה לפחות את הריביות של ה-2, 3, 4% בשנה, בסופו של דבר הכסף נשחק, הערך של הכסף נשחק, יש משהו שנקרא שרינפלציה, שאיזשהו משהו שרינפלציה, נכון? ככה זה נקרא, שגם את המוצרים לוקחים לנו ומקטינים לנו עכשיו הבייגלה לעבר מ-500 ל-400, ל-350 ול-200, וזה נשאר הכל אותו מחיר, וזה זה לא נמדד באינפלציה, זה אחד הדברים שלא נמצאים באינפלציה, מלא מלא מוצרים, עשרות מוצרים שכל שנה פשוט עוברים לאריזות יותר קטנות, זה גם חלק מהסוג של האינפלציה, אז אומרים שהאינפלציה היא הרבה יותר מ-3 או 4% בשנה, מה שקורה בשנים האחרונות. יש את הנושא של שכסף עושה כסף, לכן כדאי תמיד לחסוך, נדבר על זה, מה זה ריבית דריבית, ניתן את ההסבר המקצועי מה זה ריבית דריבית. יש את שאני שמתי כסף בצד לחתונות ילדים, אנשים אומרים לי, בסדר, שמתי כסף. אבל בסופו של דבר זה עזר לי אולי לחתונה הראשונה, לחתונה השנייה והשלישית והרביעית. אז מה זה עוזר לנו? אז אני אתן פה ממש שתי נקודות מאוד מאוד חשובות. דבר ראשון, כסף ששמתי בצד, אוטומט, אנחנו נוציא פחות. כשאנחנו במשא ומתן עם מחותונים, ועברנו את זה ברוך השם, בסייעתא דשמיא כבר 4 פעמים, ויש את הכספים שנזרקים מפה לשם, בוא נתחייב עוד 100,000 שקל, עוד 200, עוד 400, אם יש לי כסף בצד, אני יודע להעריך את זה, אני יודע מה אני מסוגל להוציא, מה אני יכול להתחייב. אנחנו בונים תקציב לחתונה מכסף יש אפקט הבעלות, אנחנו מוצאים את זה בצורה הרבה יותר חכמה וחסכונית. אם זה כסף שהגיע מהאוויר, מהלוואות, מהלוואה ברגע, מהלוואה מהבנק, מהגמ"ח, זה לא משנה, הגמ"ח המרכזי, קיבלנו את זה בלי הרבה לטרוח ולעבוד, אוטומט אנחנו נשחרר, אנחנו נוציא, אין לנו ערך לכסף הזה. זה מאוד מאוד חשוב הנקודה הזאת. נקודה מאוד חשובה, שגם אם יהיה לנו את הכסף לחתונות הראשונות, ה3, 4, 5, אני כתבתי את זה גם בספר החדש, בסופו של דבר, באמת הדבר הגדול שאנחנו רוצים בסופו של דבר להרוויח זה החתונות הראשונות. כאילו בואו נניח שיש לנו 10 ילדים. אם אנחנו פתרנו את ה5 הראשונים, בסופו של דבר ה5 האחרונים יהיה לנו הרבה יותר קל. גם בלי השקעות ובלי חסכונות, ואפילו אם נפרוס אותם. למה? כי הראשונים, בסופו של דבר, בוא נתחיל הפוך, באחרונים, שאנחנו מוציאים ילדים מהבית, בדרך כלל, שוב, אם רמת ההכנסות נשארת, אז יורד ההוצאות. בהתחלה אז לא מרגישים את זה, כי הילדים הקטנים עוברים משיעור קטן לשיעור גדל ולסמינרים וכולי. ככל שהילדים מתחתנים וגודלים, אמור להיות ירידה בהוצאות, ואז יש לנו את האפשרות גם לפרוס בתשלומים. אז לכן אני אומר, גם אם אנחנו נצליח לעשות 3, 4, 5 ילדים הראשונים, אנחנו כבר נתנהל נכון, אנחנו ניגש לחתונות בצורה נכונה, אבל אנחנו מתחילים לאין אין גבולות, אנחנו יכולים מה שאנחנו רוצים, להתחייב ולזרוק מספרים, הכל בסדר גמור. אז זה הרעיון בסופו של דבר של ערך לכסף שיש לנו. כמו שאמרנו, שאנשים שמגיעים עם סכום מוגדר ותקציב, יש לנו שליטה על הכסף, אנחנו קונים בעשרות אחוזים פחות. יש לנו, זה קשור גם לשלוש. בסופו של דבר, אם אנחנו שמים, ועוד אחת, תכף אנחנו נראה בסוף מספרים, אנחנו יכולים לשים בתשלומים הרבה יותר סבירים, מאז שהילד נולד, 200, 300, 500 שקל לילד, זה הרבה יותר סביר מאשר אחר כך נשפרוס את זה ב100 תשלומים, אלא אם כן ניקח את זה למשכנתה, שזה 360 תשלומים, 30 שנה, שבריבית דריבית נשלם פי 3, אבל בסופו של דבר, גם אם ניקח מגמחים, גמחים נותנים 100 תשלומים, 120 תשלומים, פה אנחנו יכולים לפרוס את זה להרבה הרבה יותר שנים את הסכומים. ועוד נקודה מאוד מאוד חשובה, ואני כל פעם מתרגש מחדש, שאני מקבל את המייל או את הטלפון, בן אדם שחיתן, ואומר לי, חיתנו לפני יום, יומיים, 3, ויצאנו מהחתונה, ואנחנו יודעים שהחתונה נגמרה. יש אנשים שרק אז זה מתחיל כל החובות והבלגנים וכולי. הרגשה היא נפלאה, החתונה הייתה, ואנחנו שילמנו אותה מכסף שיש. פשוט אי אפשר לתאר את ההרגשה הזאת. אנשים אומרים, בסדר, עכשיו קשה לנו, יש לנו מלא הוצאות. כשנתחתן, אז יהיה לנו כסף פנוי. אז בדיוק הפוך. דווקא כשצעירים מחליטים, תכף נראה בסוף, מאיפה אנחנו מביאים את הכסף. כשצעירים מתחילים לשים כסף כל חודש בצד, הרבה יותר קל, תרגילים לרמת חיים מסוימת וכולי. אם אנחנו הולכים בדיוק הפוך, ואנחנו אומרים שאנחנו נחתן את הילדים, אז זה יתחיל לחסוך, ואז יתחיל לזה, הרבה יותר יהיה קשה לנו ברמת חיים לשנות ולעשות שינויים. בסופו של דבר, אנחנו נלמד, כולם משלמים את זה. השאלה מי מחליט עלינו, האם אנחנו מחליטים, ואנחנו גם לחסוך, יש משפחות שזה סוג של אולי לחץ, אבל זה לחץ מבחירה, אנחנו בחרנו, אנחנו החלטנו לשים כל חודש כך וכך כסף, אבל אם אנחנו עובדים לשלם חובות,
העבודה היא ממש ממש, זה כאב עצום, לא צריך להסביר לכם, לעבוד בשביל משהו שעל חגים, לשלם חגים שהיו לפני חצי שנה או שנה, או בין הזמנים שהיה לפני שנה, זה פשוט מאוד מאוד קשה, תחשבו, לממן חתונות שהיו לפני כמה שנים, הכאב, העבודה הקשה הזאת, אי אפשר לתאר את הדבר הזה, ופה אני רוצה כאן להיכנס קצת לנושא של ההשקפה. אז יש באמת פה משבט הלוי, מהרב ווזנר, שזה דבר פשוט, שמשהו בטבע העולם, זה אילן נשוי בניו, בהגיעו לזה אינו לפי כוחותיו וכולי, מצווה, ככה הוא אומר, להכין מבעוד מועד כדי שלא יצטרך לבריות. יש פה את כן, לא הבאנו את זה פה, אבל יש פה כמובן את הקריאה יש את זה באתר באיזשהו מקום, אולי נראה את זה, אז נראה את זה מהאתר עוד מעט, אז יש את זה באתר, אז מצווה להכין מבעוד מועד כדי שהוא יצטרך לבריות, ואף על פי שמישהו בדרגת ביטחון אמיתית וכולי, אבל סתם בני אדם שאינם מגיעים למדרגת ביטחון כזאת, דרך אגב, איך אדם יכול לבדוק אם הוא במדרגת ביטחון, שמענו הרבה רבנים וגדולים, אם הבן אדם יש לו מנוחת נפש הבוטח, וגם אשתו רגועה, אבל אם היא לא רגועה, הוא רגוע, כאילו, בוטח לקודש ברוך הוא, אבל היא בלחץ כל הזמן, וגם הוא מתקשר אלינו ואומר, תשמע, אני לא יודע אם אני בתוכן או לא, זה לא בתוכן, בתוכן זה בתוכן עד הסוף, מנוחת נפש הבוטח, אבל שמעתי מהרב שטיימן זיכרונו לברכה שהוא לא מכיר, בודדים ביום שיש להם את הדרגות הביטחון הגדולות האלה, אז באמת, אדם רגיל, זה הטבע, זה מה שצריך לעשות, הבאתי פה קצת משהו ששאלו גם בקשור לבנקל, בנקל. אה, יש פה שאלה ששאלו על אחת שלא מפרישה פנסיה, האם זה ראוי להפריש, או שאת הכסף מפקיד בגמ"ח, וגם שאלו אותם אם יש לנו כספים מופקדים בגמ"ח, יצא לנו להשקיע אותם בשוק ההון, להתכונן לנישואי ילדים, כדוגמה לארגון בנקל, האם זה השתדלות ראויה עבור אברך וכולי, או שראוי להשאיר את הכל בגמ"ח. שוב, אני בעצמי מחזיק גמ"חים, ואני בעד הגמ"חים, בעולם הגמ"חים, מדבר יותר לטווח הקצר. ולטווח הארוך, בסופו של דבר אנחנו רוצים שהכסף יביא כסף. כמובן ששם בגמ"ח יש לו סייעתא דשמיא מצוינת, אבל בואו נראה מה הרב מוישה הלל באמת כתב, אני אביא פה את התשובה שלו בצורה יותר ברורה. אה, נדמה שראוי להפריש לפנסיה לשם ההשתתפות הנורמלי, והשאלה השנייה, הוא כתב, הרבה אברכים בוחרים להשקיע, והוא ממשיך שם מצד אם ראוי לאברך וכולי, לפי דרך החיים שעל פי דרך הטבע צריכים הוצאות גדולות לחתן ילדים, בפרט בנות, בהחלט מותר וראוי להשקיע. עכשיו, איזה להשקיע? זה על פי דרך הטבע, זה צריך להתייעץ עם איש עסקים. ופה מישהו שאל אותו, זה הנכד שלו כתב פה לגבי נדל"ן, כי בנקל מדברים בעיקר על הנושא של שוק ההון. יש גם נדל"ן, צריך לדעת, אנחנו נדבר על זה גם היום, שיש עוד אפשרויות, ואנחנו נשאל אותם פה גם מה הם אומרים על זה. אבל הוא אמר שישנה עדיפות להשקיע בנכס בשוק ההון, אבל יש כאלה אנשים שלא מתאים להם, גורם להם להיות מוטרדים, אז לא כולם באמת מתאים להם הנדל"ן, אז שוק ההון זה משהו שיותר מתאים לאברכים שרוצים להיות ברוגע ולהתנהל ולשים איזשהו משהו שעובד לבד ולא צריכים וכולי, אז זה פחות או יותר, אז זה הבאנו פה את מוישה הלל. ופה אני רוצה באמת לדבר פה עם החבר'ה פה של בנקל, לראות מה הם אומרים, או מה... אני רוצה לפתוח, להביא באמת מתוך האתר שלהם, גם את הרב... שנייה, שנייה אחת. יש לנו פה בנקל, שנייה אחת. שנייה. רוצים להראות פה את הסרטון של... בסדר? שנייה אחת. שנייה אחת. יפה מאוד, טוב מאוד. חשוב מאוד מאוד. לא קראתי פרטים, אבל התוכנית הכללית. כאן הם כתבו, יש כאלה
שלא רוצים כי הם חושבים שזה ביטוחן. למה זה לא סתירה לביטוחן? תמיד השאיר. זה לא, תמיד השאיר. תמיד השקיעו, כן. תמיד השקיעו. זה לא דבר חדש שהשאיר. השאיר. המסחרים גם עשו. גדולי ישראל היו מסחרים. אבל זה דבר אחד שרצינו להראות. יש פה גם את ה... שנייה אחת. הבוי שלי גם כדאי להראות. שנייה. שנייה אחת. שיהיה לו 200,000 שקל ביד. שיהיה לו 200,000 שקל ביד. לא, 96,000 שקל יהיה לו. 200,000 שקל לחודש. זה 400 שקל לחודש. 400 שקל לחודש. 400 שקל לחודש. אז יהיה לו ביד. זה בערך 5,000 נגיד לשנה, בערך. ב-20 שנה, כמה? 20 שנה? 20 שנה. מהזמן שהילד נולד עד שהוא מתחתן. אז הוא הכניס 100,000, נגיד 100,000. כן. אבל הרעיון... וכמה יהיה לו עכשיו, ב-20 שנה? הוא הכניס 100,000, כמה יהיה לו עכשיו? 200. 200 יהיה לו. אחרי ניכוי המיסים, לפי כמעט כל תקופה שבדקנו... לפי צורת העבר. לפי צורת העבר. ממציאים פה מוצר חדש. אם אדם היה מכניס בהתחלה 100,000 בכל חודש, גם כן. אז מה היה? בסוף היה שהוא הכניס בהתחלה 200,000, מה היה בסוף? הוא הכניס בהתחלה 100,000, כל חודש 400, ואחרי 20 שנה זה 200,000, נכון? 100,000. מה באמת אני יכול לפתוח את המצלמה? כן? מה באמת החזון שלכם? אתם הסתובבתם אצל הרבה גדולים ורבנים, מה באמת שמעתם כל הזמן? נפתח את המצלמה ונראה שנייה שומעים אתכם. כן. דבר. אנחנו התחלנו לפני כמה שנים שהתייעצנו עם גדולי ישראל ועברנו אצל גדולי ישראל ועברנו אצל דיינים. עברנו אצל גדולי ישראל ועברנו אצל הדיינים. חיפשנו את הפתרון, ורבי סול הזכיר כבר כמה פעמים פה את המחשבה האם נדל"ן הוא שוק ההון. אנחנו לא נביאים ולא בני נביאים, ולכן אין לנו אפשרות לדעת מה יקרה בעתיד. באופן כללי שוק ההון באחוזים של הרווחים שלו היה יותר טוב. עכשיו האם זה יקרה גם בהמשך אנחנו לא יכולים לדעת, אנחנו לא ניגע פה בכמה מספרים ונראה מה היה בהיסטוריה, את העתיד אף אחד לא יודע. כשאנחנו חושבים על אברך שרוצה להישאר שקוע בלימוד והוא יושב פה עכשיו בערב וצופה בנו וחושב מה אני יכול לעשות, לאותו אברך אני לא יכול להציע נדל"ן, כי נדל"ן זה אומר שיהיה לו עכשיו עבודה. עכשיו לא בהכרח שזה דבר רע, יש הרבה מאוד אנשים שזה טוב להם, יש הרבה אנשים שזה מתאים להם, יש הרבה אנשים שזה גם לא יפגע בשקיעות שלהם בלימוד והרב שלהם יתייעצו והוא יגיד להם רק נדל"ן, זה יותר בטוח, יותר רגוע. ברור לגמרי שהסיבה שארגון בנקל קם זה לא כדי לתת את ההכרעה בין השאלה בין נדל"ן לבין שוק ההון. הסיבה שארגון בנקל קם זה כדי להגיד לאברך אתה צריך לעשות משהו, והמשהו הזה כבר היה צריך לקרות אתמול. אנחנו ננסה לעזור לך לעשות כל מאמץ, אם אנחנו יכולים לעזור לך, לעשות את הדבר הזה הכי מהר שאפשר. אני יכול להגיד רק שאתם עבדתם הרבה שנים על הדבר הזה. אני זוכר שנתיים, 3 או משהו כזה, הסתובבתם אצל כל הרבנים. אני יודעת שבמקביל הרבה אנשים ניסו לעשות את הדברים מסוימים, אבל אתם פשוט אמרתם אנחנו חייבים ללכת לרבנים, כי זה חייב להיות עם רבנים. למה זה כל כך חשוב? קודם כל זה גם היה חייב להיות איתך, רב ישראל. ישבנו פה הרבה פעמים ודיברנו על זה, כי באמת אנחנו נמצאים במקום שממנו התחילה כל תורת הכלכלה בציבור החרדי, והתחיל אצל רבי ישראל. אז זה התחיל פה. ומשם ואילך הלכנו להתייעץ, האם אנחנו באמת עושים דבר נכון? למה זה חשוב שזה עם הרבנים? כי בסופו של דבר אנחנו צריכים לדעת שאנחנו עושים את מה שאנחנו אמורים לעשות. ואם זה לא תפקיד של אברך שהתחתן אתמול, להתחיל לחסוך כסף לחתונות של הילדים שלו, אז אין באמת סיבה שהוא יעשה את זה. אנחנו לא מחפשים לעשות אנשים עשירים, למרות שהמספרים שאנחנו ניגע בהם זה מספרים של מיליונרים. אברך מדבר על צורך שיהיה לו 3.5 מיליון שקל.
הבעיה היא בחלק מהמקרים שהאברך מגיע ואומר אני צריך פה עוד שנתיים 3.5 מיליון שקל ואז כבר אין פתרון קסם. ולכן הפתרון האמיתי והפתרון הפשוט ביותר לרבנים שהם יכולים לבוא ולהורות לאדם בוא תצא עכשיו ותתחיל לחסוך זה דרך קופת גמל. כי לבוא ולהגיד לאברכים לכו תקנו דירות, החגיגה שתהיה בכל קבוצות הרכישה היא תהיה נוראית. מהמם. טוב, אז ברשותכם אני רק רוצה לחזור פשוט מחבר את המצלמה שלי, ונמשיך עם נמשיך להראות לכם פה גם משהו שאני לא, אולי אתם אפילו לא, עוד לא הסברנו אפילו מה זה גמל ההשקעה וכמה דברים, אבל הבאתי פה כמה דברים, סתם משהו מאוד מאוד מרתק. אני בעצמי אוהב את האקסל הזה, אני לא יכול להוציא אותו החוצה, אבל זה מישהו שעשה לנו את זה פה. התחלתי להראות את זה קצת, מה היה קורה אם בן אדם היה שם 1,700 שקל בכל משך ה-40 שנה האחרונות. אתם מכירים את האקסל הזה? אני אולי אפילו מפתיע אתכם. מה היה קורה אם אדם שיש לו 1,700 בחודש, אתם רואים, זה אקסל מסדר את זה, מה קורה אם אדם היה שם 1,700 שקל, תכף אני נדבר מה זה 1,400, ואחר כך הוא גם היה מכפיל את זה, שתי קרנות השתלמות, 1,700 כפול 2 בחודש, בסופו של דבר אתם יכולים לראות, יש לו 8 ילדים, אז מה היה קורה בכל שנה מהנתונים, מה היה קורה בסופו של דבר, מה היה קורה, אתם יכולים לראות בצד ימין, יש פה את השנים, יש פה את הנפילה הגדולה של 2008, יש פה את הנפילה של 18 קצת, 2022, שהיה איזה ירידה של 18, רואים עוד 0.5% של הניהול, ועשינו פה איזשהו חשבון שמה היה קורה אם הוא היה מגיע לחתונת הילדים, פשוט ביקשנו פה, אתם רואים את האדומים, זה הדבר הוא בדק את המספרים הכי נמוכים. והמקרה הכי גרוע, שהוא היה מגיע לחתונה הראשונה שלו, היה לו 1,000,000 ומשהו, או המקרה הכי טוב, הוא היה מגיע גם ל6 מיליון, או וכולי, 5 מיליון, ופה עשינו שכל חתונה הוא מוציא 350,000 שקל, ואנחנו באמצע הזמן, אנחנו אפילו העלינו את זה פה ל650,000 שקל, על 8 חתונות ילדים. בחתונה האחרונה, אחרי החתונה האחרונה, במקרה הכי גרוע היה נשאר לו 628,000 שקל, במקרה הכי טוב היה לו גם, אתם יכולים לראות פה, 71 מיליון, כנראה שזה בדיוק הוא נפל על השנים הכי טובות, ועוד לפני הנפילה הגדולה של 2008 וכולי, אבל אתם יכולים לראות שהממוצע זה היה לו 17 מיליון, אחרי כל חתונות הילדים, אם הוא היה שם 1,700 שקל בחודש, והוא היה ממשיך עם זה גם אחרי חתונות הילדים, אבל אם אנחנו מורידים את זה למשל, אני עשיתי פה היום קצת כמה סימולציות לפני שהתחלנו, מה קורה אם כשהוא התחיל לחתן, הוא פשוט הפסיק. הפסיק לשים כסף. אז גם אז הוא היה מחתן ברוב הפעמים עם פלוס, חוץ משנה אחת שהוא היה נמצא באיזשהו מינוס של 2 מיליון או מינוס של 700 ו-200 אלף, אבל בסופו של דבר הוא היה מצליח לחתן את כל הילדים עם הסכומים שהראינו פה, סכומים ממש ממש גדולים. אבל איך מגיעים לדברים האלה? אז אנחנו רוצים לחזור לשקפים ולדברים. איך אנחנו עושים את הדברים האלה בצורה נכונה? אז אנחנו ממשיכים. גם שואלים פה הרבה על מייסרס וכן מייסרס ולא, אז אחד החתנים שלנו בסייעתא דשמיא, הוא במקרה גם נכד של הרב זילברשטיין, אז יש לנו פה מהרב זילברשטיין שאלה שנשאלה בדברי חמד, מי שמכיר, אז שאלו אותו פה גם, האם אפשר להשקיע מכספי מייסר, יש לי כספי מעשרים מופקדים בגמ"ח, במקום רווחים רשמיים צובר רווחים רוחניים, אני יכול לקבל הלוואה, והאם מותר לי להוציא את הכסף, עד היום נהגתי לתת את המעשרות לצדקה, האם מותר לי להפסיק את הצדקות, אני לא רוצה להאריך בזה, וגם אני אומר תמיד לאנשים, אנחנו מקובלנו מרבותינו, כל אחד ישאל את רבותיו, אני רק רוצה לפתוח את הראש, שאנשים יבינו שיש עוד שיטות או שיש דברים אחרים, אבל אחד מהדברים שהרב זילברשטיין כתב פה, הוא אומר פה שנראה שאפשר לתכנן מראש, שאם הוא יודע שבצורה יקל לו יותר וכולי, ואדרבה טוב יותר לעניים, כי אז ייפול פחות על הציבור. הקופות של צדקה קורסות היום מרוב כל הבלגנים שאנשים לא השקיעו, ויהיה לו רווחה גדולה והציבור יצטרכו לדאוג לו פחות. נראה שלא רק שמותר להפריש ממעות מעשר לקרן כזו, אלא שזה גם מומלץ, כי באופן הזה טובת הצדקה שיפריש, ובבוא הזמן קופת הצדקה תרוויח, ואז שואלים אותו לגבי השאלה השנייה אם מותר להוציא את הכסף מהגמ"ח לצורך השקעה, ואז הוא מסביר למה מותר וכולי. מותר להפסיק את הצדקות, לדאוג לצורך ילדיו, ועד רחב בעיניו בראשו, שהרי יודע שבעתיד צריך להסיט ילדיו וכולי, וגם את הצדקות צדקה ירוויח, ואכן נראה שמותר להפריש גם וכולי, גם אם הוא היה נותן מייסר, לא ניכנס פה לכל התשובה הארוכה, אבל אני אומר שצריך לדעת שהדברים השתנו, קצת השתנו מלפני 20 שנה, היום באמת העלות של חתונות ילדים, הרבנים והגדולים יודעים בדיוק כמה אנשים מתמוטטים, וכמה אנשים נפטרים מהמושג הזה של חתונות ילדים, ולכן הם מאוד מאוד דוחפים את האנשים להשקיע ולעשות את זה בצורה נכונה. עד כאן בנושא של השקפה,
הבאתי פה עוד איזושהי דוגמה מאוד מאוד מגם, שוב, זה לא משנה איזה גמ"ח, אבל הרעיון הוא לקחת איך נראה שוק ההון פחות או יותר. מכיר את זה? מכירים את זה? איך נראה שוק ההון מול אנשים של גמ"חים. אה, אני רוצה להראות את זה, פה נולד תינוק, אם אני שם הפקדה חודשית של 300 שקל וכולי כל חודש, זה נגיד לתוכניות מסוימות בגמחים וכולי, זה יוצא תשלום חודשי של 300, בשנה זה 3,600, נולד עוד תינוק, יש פה 7 תינוקות, אחר כך בסופו של דבר אנחנו נותנים את הסכומים האלה וכולי, ואז מגיעה החתונה הראשונה, אנחנו מקבלים מהגמח, בלי להזכיר שמות, אבל פחות או יותר 240,000 שקל, ואז התשלום החודשי נהיה גם המשך של ההקפדה החודשית וגם החזרי חובות, זה כבר מתחיל להיות 33,000 שקל בשנה, או 2,000 ומשהו בחודש, אחר כך זה יכול להגיע גם ל-6, 7, 8, 9 אלף שקל בחודש, משהו הזוי, ובסופו של דבר, אם אנחנו מסתכלים, הבן אדם יצא לו מהכיס, אני מסתכל כמה יצא מהכיס, כמה הבאתי מהבית, כשאני מדבר על השקעות, או למה השקעות, אני נלמד גם בנדל"ן, גם בדברים האלה, אנחנו לא נדבר על זה היום, אבל ברעיון זה כמה כסף הבאתי מהבית, וכמה הוא עשה לי. בסופו של דבר הבאתי מהבית, הבאתי 1,800,000 שקל, וקיבלתי 1,680,000 לשבע החתונות של הילדים, זה פחות או יותר, אם אנחנו עובדים בנושא של זה, יש לך משהו להעיר על זה? שנייה, אבל אני רוצה רק להראות את הסוף של השקף, אבל אם אתם שמים 1,405 כל חודש, מאז שהחתונה, שזה אומר 16,800 בשנה, אנחנו מדברים היום על 1,700, אבל ברעיון גם על 1,450, אבל אני מדבר על הסכומים אחד מול השני, מגיעה החתונה הראשונה בממוצע, מדברים על ממוצע של 9%, זה גם יכול להיות 10 ו-12, אבל זה הממוצע, אז אנחנו מדברים פה על בן אדם שיש לו כבר בקופה 963, ואז מגיעה החתונה הראשונה, הוא מוציא 240, ואז נשאר לו 723 וכולי, ככה זה פחות או יותר מגיע עד החתונה האחרונה. בתכלס כמה הוא הפריש? הוא הפריש 556, שימו לב, שליש, והוא קיבל לחתונות ילדים מתוך אותו השקעה, 1,680,000 שקל, אז זה פחות בשביל להגיע ל-680, 1,680,000 שקל, או שאנחנו הולכים לשקף הקודם, ואנחנו פשוט שילמנו, הוצאנו מהכיס 1,800,000, או שאנחנו ב-555 קיבלנו את אותם 1,600,000. זה סתם איזושהי השוואה מסוימת, יש גם באתר שלכם, אני יודע איך זה נקרא, אה, מחשבונים, בדברים האלה. אתם רוצים להגיד על זה כמה מילים לפני כן, על הדבר הזה? אני רק אפתח לכם את המצלמה, שנייה אחת, כן. רק לפני שנדבר על המחשבון חתונות המיוחד שעשינו, זה אנחנו נראה את זה בהמשך, זה כן. אנחנו נראה בהמשך, וישראל יראה בהמשך. כן חשוב לי, אני רואה שהרבה שואלים פה בצ'אט, האם 1,700 לכל ילד? שאלה אחת, סתם שאלות שאני רואה פה, לדוגמה שואלים על קרן השתלמות, איך אפשר, איך שכיר יכול כל להפריש הדברים האלה אני הולך לדבר, 1,700? אני הולך בדיוק, לדבר על אז קודם הדברים. נדבר בהמשך, אבל נראה לי הרב בייפוס ירחיב בקצרה מה זה 1,700, לא לכל ילד. 1,700 זה סכום של חתונה, ונראה לי בקצרה, נראה לי זה יהיה דבר אז ראוי. אולי נראה לי בהמשך נתייחס לזה. נראה לי יותר אני רוצה להסביר מה זה קרן השתלמות, מה זה S&P 500, ואז אנחנו בתכלס, אז נדבר על זה. מעולה, מעולה, מצוין. טוב, אז בואו נתקדם. עכשיו אנחנו הולכים באמת יותר בקטע המקצועי, להיכנס לקטע המקצועי. מה זה ריבית דריבית? מה זה S&P 500? אני חושב שהרבה אנשים באו לשמוע את זה, אז מאוד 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 חשוב, למרות שזה קשור הרבה לקורס ההשקעות של גולד פלוס וזה, ואנחנו נותנים פה את הידע ממש בכיף, בחינם, בשמחה. אז יש פה את המושג שנקרא ריבית דריבית, הפלא השמיני בתבל, מי שיודע מרוויח, מי שלא משלם, אז מאוד מאוד חשוב להבין איך זה עובד הדבר הזה. אז אני קצת הבאתי פה דוגמה, אה, אם אתם לוקחים מפית של בד, שהעובי שלה זה 0.8 ואתם מקפלים אותה ל-2, אז העובי שלה הולך להיות 1.6. תקפלו אותה פעם נוספת, זה 3.2, בקיפול השלישי זה 6.4, ובסופו של דבר, כמה קיפולים צריכים בשביל להגיע לירח? הירח הוא 381,000 קילומטר, מרבה התדהמה, קיפול ה-39, כבר זה מגיע עד לירח, משהו פשוט הזוי, זה נקרא ריבית דריבית, זה הכוח של ריבית דריבית, בסופו של דבר אנחנו נסביר איך זה עובד. אני אתן דוגמה, יש לנו מחשבון של מינוס, אני תמיד אוהב להראות את הדבר הזה, כי בסופו של דבר אנשים או שהם במינוס, או שהם מממנים את החתונות, או שהם פשוט, אה, שנייה, טוב, יש לנו באתר שלנו בסטישמיה, בגוד פלוס, יש לנו גם מחשבונים, התחלנו, אחר כך נראה את המחשבונים של זה, שלכם, אבל יש לנו גם מחשבונים של ריבית דריבית, התחלנו פה עם כמה מחשבונים, אדם, אני הולך עכשיו על הפוך, אדם שיש לו
מסגרת, סליחה, מסגרת של מסגרת של 20,000 שקל והוא מנצל אותה כל הזמן, בדרך כלל הוא משלם באזור 200 שקל, פחות או יותר ריבית כל חודש, וזה ריבית של 12 אחוז, 15 אחוז אפילו, בסופו של דבר זה עלה לו 700 ומשהו אלף שקל. אם אנחנו שמים, אם אנחנו עושים את זה ל-30 שנה, תראו איך שזה קפץ ל-3 מיליון, 3 מיליון פשוט. אתם רואים איך דברים מכפילים את עצמם בריבית דריבית. ככה זה פחות או יותר בריבית דריבית הפוכה לאנשים שיש להם מינוס, בלי להסביר עכשיו איך זה עובד, כי אנחנו לא נושא של מינוס כרגע, אבל אני רוצה עכשיו להסביר את זה בצורה אחרת. שנייה. עוד דוגמה שרואים את הריבית דריבית, אנשים שלקחו משכנתאות של 48,000 שקל, דוגמה של משכנתה שמישהו לקח, נשאר לו חוב של 32,000 שקל, והוא משלם כל חודש 330 שקל. מדובר פה בן אדם לקח את זה ב-2004, זה היה הלוואות של המדינה, מי שזוכר, היה הלוואות מסובסדות על משרד השיכון, הוא לקח את זה ב-2004, עבר 18 שנה, 12 חודשים הוא שילם 13 חודשים, הוא שילם 71,000 שקל, ועדיין נשאר לו ביתרת החוב, כמו שאתם רואים, 32. למה? כי זה צמוד למדד וכולי, ריבית של 4.5 צמודה למדד. אני רק מראה דוגמה איך אתם צריכים לבדוק את הדברים של המשכנתאות שלכם, כי כל פעם אני רואה אנשים שפשוט שילמו משכנתה והם פשוט לא, לא ירד להם כלום, הכל בריבית דריבית, כי ככה זה עובד. אותו דבר חיסכון לכל ילד, אם אתם שמים את זה במקום שזה מביא 3%, במקום שזה מביא 11.6%, תכף אנחנו נגיד את הדוגמאות, אז יש לכם או 31,000 שקל או 80,000 שקל. דוגמה מאוד מאוד פשוטה שכל אחד מאיתנו יכול לעשות מאוד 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 בלי הרבה הרבה מאמץ. אז הבאתי פה שקף שאתם יכולים לראות פה, כמה זה עשה ה-S&P 500, יש איזשהו אתר, אה, אפשר לראות את האתר הזה, אבל אתם יכולים לראות בכל רגע נתון מה היה קורה ב-10, 15, 20 שנה, מה היה קורה, אתם יכולים לראות שזה באזור 13 אחוז, יש פה מ-2005 עד 2025 זה 10 אחוז, או מתחילת החיסכון לכל ילד זה עשה 13 אחוז בערך, או 11 אחוז ב-2020, 2003. נכון שיש שנים של נפילות, אבל תכף אנחנו הולכים להסביר קצת את הדבר הזה. אז אתם יכולים לראות, הנה חיסכון לכל ילד, אז יש מי שעושה בסיכון מוגבר, דרך אגב, ההלכתי, הוא הרבה פעמים, יש שם הרבה מסלולי הלכה שהם נותנים גם את הסיכון המוגבר ואת למשל, זה, אתה רוצה להגיד על זה כמה מילים? חשוב מאוד. כן, תגידו כמה מילים על זה. שנייה אחת, אני אתן לכם להגיד כמה מילים. זה הדבר הראשון שצריכים לעשות, זה חיסכון לכל ילד, נכון? באופן כללי, אנשים ששאלו אותנו על חיסכון לכל ילד, אז ההמלצה הייתה על מיטב או על אינפיניטי. מיטב ואינפיניטי זה שתיהם נמצאים, מיטב זה מחכה מדד S&P 500 ואינפיניטי זה מחכה מדד עולמי. עכשיו, חברת הראל, כשנפגשנו איתם ושיצאנו לדרך, אז אחד הדברים שביקשנו מהם זה שהם יעלו את רמת הסיכון במסלול החיסכון לכל ילד שלהם. עכשיו רב ישראל הראה פה את הטבלה, אבל היא לא מעודכנת, בדקתי לפני שיצאתי לפה את האחרון. זה היה לפני חודש, סליחה, כן, אני לא... יפה. חברת הראל נמצאת היום ב-20% בשנה האחרונה. היא לא מחכה אף מדד, אבל בגלל שהם העלו את רמת הסיכון כסוג של שיתוף פעולה עם הציבור החרדי, שאנחנו יצאנו לדרך, הם החברה שהרוויחה הכי הרבה. רוב הציבור החרדי, חשוב להגיד, נמצאים היום בחברת הראל בחיסכון לכל ילד. בגלל שהם קנו את פסגות, בגלל שהם היו הראשונים עם ההכשר. כלומר, רוב הציבור החרדי הרוויח בסך המצטבר, כל משפחה אלפי שקלים, אבל בסך במסלול המצטבר הלכה כמובן. מיליונים. מי שנמצא במסלול הלכה, ופה חשוב ההדגשה של קודם, הכוונה היא למסלול הלכה, לא למסלול בסיכון מוגבר, כי הרבה מאוד מתבלבלים בזה. זה ממש נקודה שכל הזמן חוזרים אלינו אנשים שמספרים שהם התבלבלו עם הדבר הזה. צריך להסביר שמבחינת החוק מותר להם רק, במסלול הלכה לשים רק מסלול מסוים אחד. והיום יש הרבה מסלולים שהם לא הלכה, שהם גם נחשבים, שהם גם כשרים, רק הם לא נחשבים מסלולי הלכה. במקרה הספציפי הזה, כאילו זה... חשוב להגיד, הכשרות של הראל בגלל השינוי הזה עדיין נשארה בלי היתר ריסקה. זאת אומרת, למי שמקפיד לא להשתמש בהיתר ריסקה, זה גם המסלול הכי מהודר. זה... אבוש בלי היתר ריסקה, כאילו שלא צריכה... אין צורך, הם לא מסתמכים על היתר ריסקה. הבנתי, לא מסתמכים על זה, יותר מהדרים בנושא הזה. טוב, מעניין מאוד. נושא של הלכה צריכים להביא פה בפעם איזשהו רב בנושא. טוב, בוא נתקדם לנושא הזה של הדברים האלה, זה באמת לא מעודכן, זה היה באוגוסט. כן. אז פה אני רוצה לדבר גם על עוד משהו שקשור גם לפנסיה, למרות שאתם לא מתעסקים פה עם פנסיה,
אבל מאוד מאוד חשוב, אני אומר את זה תמיד בהרצאות, כי אנשים לא מודעים לדבר הזה. כמה הכפלות יש אתם גם גם בפנסיה? בודקים דמי ניהול או כשרויות של מסלולים. אתם גם בודקים כשרויות של מסלולים, מי שצריך. טוב, אז אני תמיד אומר לאנשים שבגילי 25, שזה בכלל, כמה הכפלות יהיה לכם לכסף, אם אתה שם את השקל בגיל 25, אם אתה שם את זה מסלול מסוים, הוא מכפיל את עצמו כל 10 שנים. זה היינו אחרי בגיל 35 הוא 2 שקל, בגיל 45 הוא 4, 55 8, וגיל 65, פחות או יותר לפני שיוצאים לפנסיה, זה 16. אבל אם אנחנו שמים את זה מסלולים טובים, שכל 5 שנים מכפילים את עצמם, תכף נראה איפה, אז אנחנו מדברים על 8 הכפלות, בגיל 25 שמתי שקל, בגיל 30 זה כבר 2 שקל, 35 זה 4, 40 זה 8 וכולי, בגיל 65 זה 256 שקל. אז אני רוצה לתת פה כמה כללים בדברים האלה, איך זה עובד הדבר הזה. קצת לפתוח את הראש, שוב, זה רק, אי אפשר ללמוד הכל בפעם אחת. אתם יכולים לקרוא, ללמוד, אבל קצת לפתוח את הראש. והאמת היא לפני שאני פותח את הראש, אפילו רוצה לתת לכם, אה, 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 אצלנו, ישבתי עם משפחה מאוד מאוד, משפחה שבוגרים של התוכנית שלנו, ושבוע שעבר בטלפון, האישה עבדה אצל איזשהו מישהו, נקרא לזה, אצל איזשהו מישהו, אצל מישהו במשפחה, והיא הייתה נותנת לו מפרישה לפנסיה ושכיר וזה. בשנה האחרונה היא פשוט עברה להיות פרילנסית, היא מוציאה לאימא שלה חשבונית, ולא מפרישים לה לפנסיה. אמרתי לה, שבסופו של דבר, אני חושב שהיא בת 25, יש לה עוד 42 שנה לצאת לפנסיה, 42 שנה. אמרתי לה, על כל חודש, תסתכלו איך זה נראה, זה פשוט, תבינו את הדברים, יש לה 42 שנה. על כל חודש, פעם אחת של 1,000 שקל שלא מפרישים לה לפנסיה, אני עושה פה אפילו אפס, בסופו של דבר בוא נגיד ב9%, בסופו של דבר על כל חודש שהיא לא שמה את ה1,000 שקל של הפנסיה, שוב מי שמרוויח 10,000 שקל שם יכול להיות גם להגיע ל2,000 בחודש, אני מדבר על 1,000 שקל, על 1,000 שקל בחודש, שאני לא שם לפנסיה, אני מפסיד 43,000 שקל. זאת אומרת אם הייתי שם עם שנה שלמה, כאילו שזה 12,000 שקל, היא לא שמה, שנה אחת היא הפסידה מה-12,000 שקל שהיא לא שמה, היא הפסידה 500,000. ואמרתי לה, עוד שנה את ממשיכה עם זה ואת לא שמה, את מפסידה 1,000,000 שקל. אנשים אחר כך יגידו לי, מה זה הספר 10 מיליון? למה 10 מיליון? 20 מיליון, 30 מיליון, אתה תקוע ב-10 מיליון. גם על 2 מיליון אנשים שאלו אותי, מה 2 מיליון? אתה נורמלי? אבל מי שקצת מבין במספרים איך זה עובד בריבית דריבית, תסתכלו, הפקדה חד פעמית של 1,000 שקל בחודש, חד פעמית פשוט מביאה לנו בסופו של דבר, אחרי 42 שנה, 43,000 שקל. זה הזוי. אז זה קצת לפתוח את הראש של הריבית דריבית, להבין איך זה עובד. אז איך זה עובד באמת הריבית דריבית? אז עוד לפני זה יש דבר שנקרא חוק 72 בהשקעות, שאומר שאתם יכולים לקחת את המספר 72, תחלקו אותו בצורה של הריבית שאתם אמורים לקבל, ותראו איך תוך כמה שנים הכסף שלכם הכפיל את עצמו, בשביל לא להלאות את האנשים שיפתחו פה מחשבונים, הבאתי פה שקף מאוד מאוד פשוט. אם אני לוקח כסף ואני שם אותו בריבית של 1%, תוך 72 שנה, זה יכפיל את עצמו. אם שמתי אותו ב2%, או במסלול הלכה שמביא רק 3%, ויש אנשים עדיין שנמצאים במסלולי הלכה שמביאים לפנסיה שלהם רק 3%, אני רואה את זה כל יום, אז כל 24 שנה הכסף שלהם יוכפל. אבל אם שמים את זה במקום שמביא 6%, 8%, 9% ו-12%, אז כל 8-6 שנים הכסף פשוט מוכפל. לוקחים את המספר 72, תיקחו 72 לחלק ל-9, 9%, כל 8 שנים הכסף מוכפל. 72 לחלק ל-12%, כל 6 שנים הכסף מוכפל. יהיה מאוד מאוד ברור, זה נקרא חוק 72. מי שלא הבין את זה, שיקרא על זה, שזה לא נורא. אני רוצה רק להראות איך נראה בלי ריבית דריבית ועם ריבית דריבית. אם אנחנו היינו משקיעים 100,000 שקל 10 שנים עם תשואה של 10% בשנה בלי ריבית דריבית, אז היינו מרוויחים על כל שנה 1,000 שקל, פחות או יותר, סליחה, 10,000 שקל, נכון? אז היה יוצא בסופו של דבר, אחרי 10 שנים, כמה היינו מגיעים לזה פשוט פחות או יותר ל-200,000 שקל, נכון? ככה זה יוצא, 10%. אבל התשואה האמיתית זה 159%. למה? כי בריבית דריבית אנחנו כל שנה מקבלים ריבית על הריבית שהרווחנו, אז אם עשינו 10%, בשנה הראשונה זה הרוויח 10,000 שקל, אז אנחנו עכשיו מקבלים ריבית על ה-110, אחר כך על ה-100, על ה-120, 30 וכולי, ככה זה יוצא, בסופו של דבר זה מגיע ב10 שנים ל-159%, זה עדיין לא הרבה. הכוח של הריבית דריבית זה ככל שעובר יותר שנים. כי אם אנחנו עוברים 30 שנה, את אותו דבר, זה לא 300%, זה 1,645%. זאת אומרת, אותם 100,000 שקל,
הכפילו את עצמם פי 19, שימו לב, 1,983 על 100,000 שקל. זאת אומרת, אם אני שם היום לחתונות ילדים, אנחנו לא מחתנים עוד 30 שנה, מחתנים עוד 20, אז אולי אפשר לקחת הלוואה מהקרן השתלמות או מהקרן ההשקעה וכולי, אבל אם אני שם 100,000 שקל אפילו חד פעמי היום, 30 שנה זה פחות או יותר 1,983,000. פיקדונות בבנקים בדרך כלל זה לא ריבית וריבית, לא ניכנס לזה עכשיו, אבל זה פחות או יותר צריכים להבין את הדברים האלה. אז איך זה עובד הדבר הזה? אתם יכולים לראות כאן איך זה נראה, אתם יכולים לראות שבהתחלה באמת זה לא עולה הרבה, אבל ככל שהשנים עוברות, אז קופץ הקפיצה הגדולה, ופה אתם רואים את הפס הירוק, זה הריבית, בלי ריבית דריבית. עוד שקף שהבאתי פה קצת מרונן מרגוליס, אז יכולים להיכנס לראות להשקיע נכון, אז הוא מראה גם, אתם יכולים לראות את תשואה שנתית של 4%, 6%, 8, 10 ו-12, תראו את ה-12, את הכחול, איך שהכחול פשוט עולה למעלה, וככל שעובר יותר זמן, הפער שלו בין כל אחד ואחד הוא פשוט נהיה יותר גבוה, לכן מאוד מאוד חשוב כמה שיותר להשאיר השקעות ליותר זמן, זה האפקט הריבית דריבית. לכן בפנסיה, שבאמת מדובר על 30, 40, 50 שנה למי שמתחיל בגיל 20, לשים, מדובר בכלל על קרוב ל-50 שנה, אז זה כל כך משמעותי הדברים האלה של הריבית דריבית, זה פשוט השאלה אם יהיה לו בפנסיה 2 מיליון או 20 מיליון, אז מאוד מאוד חשוב לדברים האלה. אז לסיכום, ריבית דריבית זה שתי נקודות מאוד מאוד חשובות. ככל שהזמן עובר, הרווח יותר גדול, וככל שהריבית יותר גבוהה, אז קצב ההכפלה יותר גדול. עד כאן בנושא של ריבית דריבית. ואנחנו רוצים לדבר על עכשיו זה עוד קצת, ייקח קצת זמן, עכשיו נגיע למייסה, אני רוצה לדבר קצת על ה-S&P 500 ולהסביר. כללים להשקעות, אני אומר בצורה מאוד מאוד, מאוד, מאוד פשוטה, כל ההשקעות, בגלל שכל הזמן יש כל מיני נוכלויות, ויש כאלה שהן לא נוכלויות, הן פשוט דמיונות של אנשים, לא צריך להזכיר פה שמות של דברים, ולא תמיד זה באמת מבוסס אמיתי. השקעות תמיד צריך להיות על השם של תעודת זהות שלכם. לא מעניין אותי מה שירצה. נדל"ן ושוק ההון זה על השם שלנו, זה טאבו שלנו. לכן אני תמיד מכוון את האנשים על נדל"ן ושוק ההון. יש עוד כל מיני השקעות, יכול לעשות, לפתוח עסק, לעשות כל מיני דברים, אבל על השם תעודת זהות שלכם. במניה צריך להבין, זה יותר חזק אפילו מטאבו, זה על השם שלי. גם אם בית ההשקעות קרס, המניה שלי, אם החברה קרסה או כל החברות קרסו בעולם, אנחנו נהיה בבעיה, זה יהיה בעיה אחרונה. אבל אולי נדבר על זה בהמשך. אבל ההשקעות, אני תמיד ממליץ על השקעה שתהיה זמינה תמיד, זאת אומרת, נדל"ן בשוק ההון, נכון שאנחנו לא רוצים שזה יהיה זמין, כי אנחנו לא רוצים למכור, אנחנו רוצים שזה יהיה כמה שיותר רחוק, אבל ברגע שזה השקעות של כל מיני אנשים שכן יוכל להביא לי שאני מחתן את הילדים, לא יוכל להביא לי, אני רוצה שזה משהו שאני אוכל לשלוט בזה יותר, לכן שוק ההון לנדל"ן זה הדברים שתמיד אנחנו ממליצים עליהם. עוד אחד מהדברים, תבדקו תמיד את תוצאות העבר, אני לא רוצה להזכיר פה חברות, אבל היה חברה מאוד מאוד מפורסמת שנפלה בכל רעש גדול לפני שנה, ואני כבר דיברתי, והרב ברוורמן דיבר נגדם בכנסים משותפים, הזכירו את השמות שלהם, וכל פעם אמרתי לאנשים, אני שולח אנשים, תראו לי מה הם עשו עד היום, השקעה אחת שהצליחה, תראו לי, השקעה אחת. אז אנחנו מחפשים תמיד את הבדיקה של תוצאות העבר וכולי, זה אחד הדברים שאנחנו רוצים לראות, במיוחד בהשקעות. כמה שפחות מיסוי, ולכן אנחנו נדבר פה עוד מעט על קרן השתלמות, שאין את ה-25% מס, נסביר את זה עוד מעט, וגם יש את המושג של להקוד את האינפלציה, לא ניכנס לזה, נושא של אינפלציה, אבל אם הרווחנו 2-3%, האינפלציה גם 2-3%, לא הרווחנו כלום. הקצב שלנו יהיה שווה אותו דבר, נוכל לקנות באותו דבר, לא הרווחנו שהכסף שלנו יעשה כסף. אנחנו צריכים תמיד להיות מעבר לאינפלציה, ואינפלציה בדרך כלל זה בין 1% ל-3%, ב-2% זה הממוצע, לפעמים יש שנים שהיה הרבה פעמים 0, היה שנה עכשיו, שנתיים, 3, שהיה 4, 5, אבל אנחנו רוצים משהו שהוא יביא הרבה מעבר לזה. אז אני מדבר על הכללים, ואנחנו לא רוצים לדבר על טווח קצר ועל טווח בינוני, אנחנו מדברים רק על טווח ארוך. אז צריך לדעת שטווח קצר זה חודש עד 3 שנים, טווח בינוני 3-7 שנים, טווח ארוך זה 7 ו-10 שנים, וככל שהם מגיעים לפני חתונות ילדים או לפני כל מיני דברים, להוריד את הסיכון, זה בגדול. ומה שאנחנו רוצים לדבר היום זה על הצהוב, לא על נדל"ן ולא על פק"ם ולא על קרן כספית, אין לנו את הזמן לדבר על הדברים האלה, זה בהרצאות אחרות. אנחנו רוצים לדבר על הדבר הזה שנקרא שוק ההון מחקי מדד, ולהבין מה זה הרעיון הזה, מה זה בורסה, ואנחנו הולכים להשקיע בבורסה, להסתכל כל הזמן מה קורה עם זה, מה זה גמי השקעה וקרן השתלמות לעצמאים ושכירים, זה שתי הנקודות שאנחנו רוצים, אבל עוד לפני שנבין את הפלטפורמה שאנחנו הולכים להשקיע, איך ההשקעות האלה, איך עולם ההשקעות האלה בסופו של דבר עובד. אז צריך לדעת שעולם ההשקעות שנקרא שוק ההון הרחב, יש שתי מוצרי בסיס, וגם על זה אני רוצה להסביר את זה ממש בשנייה אחת. מי שיודע, יודע, מי שהבין, הבין, מי שלא גם לא,
זה גם לא נורא. יש מושג שנקרא מניות, חברה רוצה להתרחב, רוצה להתקדם, אז היא מחלקת את הדברים שלה לציבור, מנפיקה את זה בבורסות, וכולנו נהיים שותפים, יכולים להיות שותפים. שותפות בחברה, זה נקרא שחברה מנפיקה מניה. זה הרעיון של מניות. יש מושג שנקרא אג"חים. אג"חים זה אומר שהחברה אומרת, אתה לא תהיה שותף, אתה לא תהיה שותף בהחלטות, לא תקבל גם רווחים או דיבידנדים, אתה תהיה רק תלווה לי כסף לחברה, הריביות שם הן הרבה הרבה יותר נמוכות, אבל אג"חים זה יכול להגיע באזור 4, 5, 6%, מניות יכול להגיע גם לעשרות אחוזים במניות ספציפיות, יש מניות שעולות פתאום ב-20, 30, 40%, שמדברים על מניה ספציפית, כי באמת זה תלוי בחברה עצמה, איזה דברים היא עשתה. זה פחות או יותר הרעיון של מניות, ואג"ח, דרך אגב, אג"ח או קרן כספית, הם חייבים את הריסק, כי זה ממש הלוואה בריבית. אני נותן הלוואה בריבית, לא ניכנס לזה איך זה עובד, אבל זה שתי המוצרים. כשאנחנו מדברים על רווח של מניה, שם נמצא הריבית דריבית. למה? כי במניות יש לנו שתי דברים, גם העלייה של הערך של המניה הוא עולה ועולה, וגם בסופו של דבר יש את החלוקה של הרווחים. שהחברה מרוויחה, היא מחלקת אותם. אם אנחנו לוקחים את הרווחים, ואנחנו לא לוקחים אותם הביתה, כמו בשכירות למשל מנדל"ן, שאני לוקח את השוכרים ומשתמש בזה לשוטף, אולי לא, אולי אני משקיע, אבל לא לוקח את זה הביתה, אני פשוט משקיע את זה עוד פעם בחזרה בתוך המניה, זה נקרא ריבית דריבית. אנשים לפעמים מתבלבלים, אומרים, שמע, עשיתי חשבון, שוק ההון מרוויח 9%, מה הבעיה? אני אשים שם 300,000 שקל, וכל שנה אני אמשוך את ה-9% ואני אשתמש בזה, וזה יהיה לי ההכנסה. ואני מסביר לו, זה נושא 9% בשנה, רק אם אתה תשאיר את זה לאורך זמן, אבל אם אתה כל שנה תמשוך משם ותתפרנס מזה, תיקח עם זה משכורת, זה פשוט חוסר ידע בסיסי להבין איך הדבר הזה עובד, וריבית דריבית זה רק כשאנחנו פשוט משקיעים את הריבית ועושים מזה עוד רווחים. אז מה זה ה-S&P 500? אנשים, אה, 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 קצת אחת ולתמיד לתת איזשהו סדר, כי אנשים באמת לא כולם יודעים מה זה. בסופו של דבר, יש אפשרות להשקיע במניה ספציפית. אני משקיע בתנובה, אני משקיע בשטראוס, אני משקיע באיזשהו חברה מסוימת, בבנק פועלים, בבנק לאומי, ודרך אגב, אפשר גם כספים יפים, אפשר גם להפסיד. בסופו של דבר שאני משקיע בחברה ספציפית, או שזה עולה כמו שצריך, אבל גם לפעמים זה יכול להפסיד. היה לנו את שטראוס, היה להם פתאום בלגן עם השוקולד, המניה שלהם צנחה, אז מי שמשקיע בחברה ספציפית, יש לו סיכון מאוד מאוד גדול, שיש לו את הסיכון שאם הוא יכול להרוויח הרבה, הוא יכול להפסיד הרבה. מה שההמלצות האלה של הדבר הזה נקרא S&P 500, זה לקחת את ה-500 החברות, דרך אגב, זה 503 מניות שמייצגות את השוק האמריקאי בעיקר. חייב להיות שהמושב שלהם זה באמריקה, יכול להיות שרוב המפעלים שלהם יהיו בכל מיני מקומות, ביפן ובסין ובדרום קוריאה, אבל ברעיון החברות האלה מאוגדות באמריקה, בארצות הברית, והן מייצגות את השוק האמריקאי. יש גם ועדה, אנשים אומרים, שמע, ומה יקרה עם חברת קודק למשל, שהייתה עם תמונות והייתה מאוד מאוד מפותחת, יום אחד היא קרסה. למה היא קרסה? כי אנשים כבר לא מצלמים מפילים. אז מה קורה? אז אם יש לנו חברה לא עומדת בכללים מסוימים, אז מוציאים אותם מ-500 חברות. זאת אומרת, 500 האלה זה 500 חברות שכל הזמן צומחות. אם יש לך בחברה שבעייתית והיא נופלת, פשוט מסלקים אותה, יש זמנים מסוימים, מוציאים אותה, ולכן הממוצע של המדד שלה הוא 10% לטווח של 10 שנים ומעלה, זה פחות או יותר הממוצע. אני אתן פה עוד מעט כמה כללי אצבע, אתם יכולים לראות כאן את המפה של המדד, פחות או יותר זה המשקל, גם תכף נראה את המשקל של החברות. אתם יכולים לראות פה את גוגל, שבשנה האחרונה היא עשתה 67%, זה בדקתי ביום שישי, יש פה איזשהו אתר שאפשר לבדוק, בשנה האחרונה היא עשתה 67%, ויש אינווידיה שעשתה 36%, ויש כאלה שגם עשו, אתם יכולים לראות מינוסים, יש פה כאלה שהיו באדום, אבל בסופו של דבר שאני מסתכל על כל המדד הזה נסע ועלה בשנה האחרונה. אני לא אכנס עכשיו פה לנושא של נתון מטח, כל הדברים האלה זה כבר למקצוענים. אתם יכולים לראות ממה מורכבות ה-500 החברות, זה מה ההשפעה של כל חברה על המדד. גוגל משפיעה 0.84, אינווידיה 0.87, אתם יכולים לראות שפה חברות יותר גדולות, יותר קטנות וכולי. וככה זה נראה פחות או יותר בשנים האחרונות. אתם יכולים לראות, יש שנים שזה יגיע אפילו ל-40%, אתם יכולים לראות פה 30%, זה מ-1930 עד 2020, ויש שנים שזה נפל, ב-2022 זה ירד פה, אתם יכולים לראות, זה ירד, 2008 זה ירד פה כמעט ב-40%, היה פה את 2002-2003, שזה ירד גם בעשרות אחוזים. בסופו של דבר יש שנים שזה יורד ויש שנים שזה עולה, אנחנו בדרך כלל לוקחים את הממוצע.
ולכן צריכים לדעת בסופו של דבר, שאם למשל ילד ובדיוק נפל עכשיו המניות, או המדדים האלה, אנחנו פשוט צריכים לא לקחת כסף או לא למשוך את הכסף הזה מכאן, אנחנו יכולים לקחת אולי הלוואה כנגד וכולי, בלי להיכנס לזה, אבל יש זמנים שלא כדאי למשוך וכולי. יש עוד מדדים, תכף נשאל אתכם למה אתם לא מתעסקים את המדדים האלה, שגם בזה צפוי בהמשך. יש מדד שנקרא MSCI, שזה המדד המניות העולמי, דרך אגב אינפיניטי, מושקעים במדד הזה, לכן הם גם עשו הרבה כסף. זה מורכב מ-1353 מניות, מ-23 כלכלות. דרך אגב, המעניין הוא שגם שם אתם יכולים לראות שארצות הברית נמצאים ב-71%, אז החשיפה שלהם גם ל-S&P 500 היא מאוד מאוד גבוהה. פעם זה היה 60%, היום המשקל שלהם פה, היום זה 71%, אבל יש עוד מדינות, אתם יכולים לראות בעולם, אבל רק המדינות המתפתחות. ואם שואלים את עצמנו את המדד העולמי מול מדד ה-S&P, אז ידוע ומקובל שיש שנים, אתם יכולים לראות למעלה, שה-S&P נקרא לזה, הוא הגבוה, יש עכשיו 14 שנה ברציפות, שאתם יכולים לראות פה שה-S&P היה, ויש שנים שהמדדים העולמיים דווקא היו יותר גבוהים, ככה זה עובד, אז לכן יש שנים ככה ושנים ככה. לכן יש הרבה אנשים שממליצים עכשיו אולי שה-S&P הוא מדי גבוה וכולי, אבל שתבינו איך זה עובד, שגם מדדים עולמיים בסופו של דבר, זה גם מורכב מ-S&P 500 וגם עוד דברים. אתם הולכים לעשות משהו עם מדדים עולמיים? ענית כבר את התשובה. שמה? שאלת למה אנחנו לא מתעסקים, ואז אמרת ש14 שנה ברציפות זה יותר, אז אני חושב כן, 14 שנה זה יותר, אבל יכול להיות שלטווח הקרוב זה יהיה פתאום לזה, אבל אי אפשר. אבל לטווח ארוך בסופו של דבר, ה-S&P 500 זה מה שזה מביא. אתם יכולים לראות פה באחוזים יותר ברורים, אבל זה רק על 2020. יכולים לראות שנים שזה הביא 29% ושנים שזה ירד 6%. פה זה 2008, אתם יכולים לראות פה את ה-38%, וזה 2000, ב-2001, משבר הדוט קום, פה זה משבר הסאב פריים וכולי. זה ה-S&P 500. ופה אני רוצה לתת איזשהו טיפ שאנשים לא תמיד מבינים ומתבלבלים. אנשים אומרים לי, מה זה סיכון גבוה? זה 6-7 שנים, אפשר להשיג כבר בסיכון גבוה, אז אני מסביר איך זה עובד. ופה אני רוצה להסביר משהו, ויש אנשים שהיה שווה להם לבוא רק בשביל להבין את הדבר הזה. אם אני שם היום 100,000 שקל, ומחר ה-S&P 500 נופל ב-50% דוגמה, כי טראמפ השתגע וקרא לו משהו, אין לי מושג מה, וזה נופל ב-50%. בסופו של דבר, עד שזה יתאושש וזה יגיע לאותו 100,000 שקל ששמתי, זה יכול לקחת שנים, זה יכול לקחת אפילו 12 ו-15 שנה. 10, 12, 15 שנה ומעלה, יכול להיות. אז אנשים, אבל אם אני שם כל חודש 1,700 שקל או 2,000 שקל, אז אני רוצה להראות את זה בשקף הקודם, בצורה מאוד מאוד ברורה. אם אני שמתי, בדיוק פה, בדיוק שמתי פה את ה-2,000 שקל, לא יודע כמה אנשים יכולים לראות, אולי אני אצייר את זה, אדם שם פה כל חודש 2,000 שקל, עוד 2,000 שקל, עוד 2,000 שקל, ובדיוק פה זה נפל ב-38%, לא קרה לו כלום, למה? כי ה-2,000 הבא שהוא ישים פה, ועוד שנה ועוד שנה, ועוד 2,000 כל חודש, הם יביאו 20% בסופו של דבר, 30%, כי אני שם הפקדה חודשית. אז בדבר כזה, גם 7 שנים בסופו של דבר, היינו כבר מרוויחים. אבל אם היינו שמים, את זה ניתן דוגמה פה, אם אדם היה שם פה 100,000 שקל, פה 100,000 שקל, יכול להיות שעד שהוא היה מגיע ל... אני חושב שעד פה בערך פחות או יותר, לקח לו איזה 15 שנה, עד שהוא היה מתחיל להרוויח. כשאתה שם סכום אחד גבוה, והוא נחתך בחצי, אז לוקח לו הרבה זמן עד שזה מגיע עד לסכום הגבוה. אבל אני שם סכום חודשי, אז גם אם מחר קרס, אז הסכום החודשי הבא, 2,000, הוא מתחיל מהתחתית, הוא יהיה זה שירוויח בסופו של דבר יכפה על הסכום ששמתי אתמול ושלשום. אז לכן יש הבדל מאוד מאוד גדול בין לשים סכום אחד גבוה, שזה באמת אומרים 10-12 שנה ומעלה, לאנשים ששמים סכום חודשי של 1,000-2,000 שקל כל חודש, שהטווח, הסיכון גבוה שם אנחנו אומרים לעשות גם על 6-7 שנים ומעלה זה גם בסדר גמור. אז תשמעו לפעמים מחלוקת ספויסקי, הוא אמר לי סיכון גבוה 6 שנים, הוא אמר לי 12 שנה, מה, תלוי אם זה סכום אחד גבוה או... אבל אנשים למדנים, מה הבעיה? אנשים למדנים. אם ירד ה-50%, יורד 50%, אז שנה הבאה זה יעלה ב-50%, אז מה הבעיה? יעלה עוד 20%, ועוד 20%, עוד 20%, זה כבר עלה. אז אני רוצה פה להסביר, זה ידע בסיסי בהשקעות או במספרים שלא כולם מבינים אותם. אני אתן לכם דוגמה. אם אדם שם 100,000 שקל, 1,000 שקל כאילו, סליחה, וירד לו 10%, היה לו הפסד של 10%, אז ירד לו 100, נשאר לו 900. בשביל להחזיר את זה ל-100, להחזיר את זה ל-1,000, מספיק לו
מספיק לו 11.1%, מספיק לו. אני רץ ישר לסוף. אם ירד לנו 50%, תחשבו, שמתי 1,000 שקל, וירד לנו 50% מהרווח. דהיינו, הפסדנו עכשיו 500 שקל, נשארנו עכשיו בכיס 500. אז אנשים אומרים, טוב, יעלה עוד 50%, זה יחזור ל-1,000. לא, זה לא יעלה. ב-50% זה לא יעלה ל-1,000. בשביל שזה יגיע ל-1,000, זה צריך לעלות ב-100%. נכון? כי אם 500 עולה ב-50%, כמה יש לנו? 750. אנחנו רוצים להגיע ל-1,000, זה צריך לעלות בסופו של דבר ב-100%. אז אני לא, מי שהבין את זה הבין, מי שלא הבין גם לא נורא, אני רק רוצה להסביר את הרעיון, כדי שלא יבלבלו אתכם במספרים. אנשים אומרים לי, מקסימום זה ירד ב-20%, שנה הבאה זה יעלה ב-20% וזה יסתדר. לא, זה לא עובד ככה. בשביל שזה יעלה בחזרה צריכים 20-30%. אז אם זה ירד ב-50%, עד שזה יגיע עוד פעם ל-100%, צריך לעבור לפעמים הרבה יותר שנים, ולכן מאוד מאוד חשוב להבין את הרעיון של ההשקעות לטווח ארוך, ולטווח ארוך, לפי תשואות העבר, אין לנו סיכון, שוב, לפי תשואות העבר, מה יקרה אם חצי מהעולם יחרב. אני חושב שאתם שאלתם, אני רוצה לשאול אתכם, שאלתם גם את הרב, כן, אפשר לשאול אתכם, אתם שאלתם את רב מוישה הלל, נכון, מה יקרה אם חצי מהעולם יחרב, או אם ארצות הברית תקרוס, היה איזשהו, שרב מוישה הלל שאל את השאלה הזאת, נכון? רוצים להגיד כמה מילים על זה? אה, לא שאלנו, הרב סילמן הציג לנו, שאלנו אותו למה באמת לבחור דווקא במדד הפסיבי הזה. אז הוא אמרנו לו, אפשר להגיד שזה 100% יצליח, גם הוא כתב על זה מכתב כן. באתר, יש גם מכתב שלו בנושא. אז הוא אמר, לא, אני בכלל לא בטוח שזה יצליח. אמרנו לו, מה זה לא בטוח? הוא אמר 99% שזה יצליח, שזה ההשקעה כן. תהיה טוב. אמרנו, מה 90? 99 זה 100. הוא אמר לו, אם פוטין יתקוף עם אטום את ארצות הברית, אז הכל יקרוס. אבל אז גם אנחנו נהיה הצהרה האחרונה. אבל כן, אבל אז החתונות זה יהיה הבעיה האחרונה. אם בקורונה איתנו בחצרות, לסתום שאז גם בחצרות פחות יהיה אפשר לחתן, אבל זה פחות נחוץ לנו. Mhm. טוב, מעניין מאוד. אז צריך לדעת כי בסופו של דבר, באמת הכלכלה שלנו, של ישראל, הרבה תלויה בארצות הברית, אז בסופו של דבר, ה-S&P 500 שהוא משקף באמת הכלכלות הגדולות בעולם, אז יש לו על מה נקרא לזה להסתמך לאורך זמן. אז למשל, סתם, אנשים אומרים עליה, הנסדק הרי, מי שזוכר, היה לו נפילות בתקופה הזה של 70 ומשהו אחוז, אולי 78%. כדי להחזיר הפסד של 75%, צריך לעלות ב-300%, לכן זה לא יעזור, לכן הסיכון שם יותר גבוה בנסדק, סתם, שתבין את הרעיון הזה. כן. מה זה? עוד יש לך משהו נקודה, להגיד? שנייה אחת, תחנת המצלמה. כן. עוד נקודה שמאוד מאוד חשוב לנו להגיד, זה נושא המנופים, שאנשים אוהבים לשאול, יש את השאלות שאנשים שואלים למה לא בחרנו מדד אחר, זו שאלה אחת קבועה, ופה רב ישראל כבר ענה בצורה מדויקת, גם על הנסדק וגם על המדד העולמי, לא שהם גרועים, אבל עדיין, הסיבה שלא בחרנו בהם, אלא יש את המדד, שהוא המדד שכל הכלכלה יושבת עליו, ואם נעצור ונשאל כל מיליארדר באמריקה על מה הוא ממליץ, התשובה תהיה 500 ולא המדדים האחרים. זה דבר ראשון. דבר שני, אנשים שואלים למה לא לעשות מינוף, שזה רב ישראל לא נגעת בו בכלל. לא יודע אם אני אגע בזה היום, כן. כן, באופן כללי זו שאלה שהרבה מאוד אוהבים לשאול ואוהבים לחשוב עליה, מינוף או לקחת הלוואה מאוד גדולה למשכנתה, ובוא נשאל את השאלה, הנה, החיים הרבה יותר פשוטים, בוא ניקח משכנתה על הבית, נוסיף 200,000 שקל ונכניס. אנחנו ארגון של האברכים, אנחנו ארגון שבסופו של דבר, לאו דווקא האברכים במובן של הבן אדם שלומד כל היום, אלא במובן של הבן אדם שלא מתכוון להשקיע עכשיו את כל כולו ולבנות תוכנית, בשביל זה יש פה קורסים מצוינים באמת, עברתי את כולם, והקורסים פה הם באמת מעל ומעבר. אבל אברך, או אדם שרוצה לשמור על ראש רגוע וראש שקט, בסכום גבוה עלול להיות שמחר יגיע המשבר הזה, הוא לא יהיה משבר גדול, הוא יהיה משבר כמו בערב פסח האחרון, משבר של 25%, אבל מה נעשה אז במשבר הזה? איך האברך באותו רגע יגיב? אנשים מתקשרים באותו זמן, ולכן בהוראת קבע, אז בן אדם הרוויח קצת, הפסיד קצת, הוא נכנס למסלול כזה, שבסופו של דבר הוא יניח הרבה מאוד כסף, שפה רב ישראל גם כן חשוב לגעת בנקודה הזאתי, אדם ששם כסף, אדם ששם הוראת קבע של 1,700 שקל, הוא שם את המקסימום בקרן השתלמות לעצמאי, לאורך השנה האחרונה. ואז הוא מרים טלפון בסוף שנה ושואל כמה הרווחתי השנה? קודם כל הרווחת 20,000 שקל, כי 20,000 שקל שמת. עכשיו, מעבר לזה, הרווחת עוד 1,000 שקל, עוד 2,000 שקל, זה עוד נקודה. אבל המושג הזה של החיסכון שלא היה קיים אצל אותו אברך, אז פה, זה כבר הרווח הגדול שיש לנו. מעולה. ואותו דבר גם כן בקרן השתלמות לשכיר. קרן השתלמות לשכיר, אם בן אדם, מורה,
וזה דבר שעשינו מאות כאלה בשנה האחרונה. פנו אלינו מורות ואמרו, שמענו שיש אפשרות לחסוך את הכסף של הקרן השתלמות, אני במילא לא אפרוש לשבתון. אנחנו לא ניכנס פה לנידון ונחליט האם צריך לפרוש לשבתון או לא. אבל אם בן אדם החליט פה שהוא לא מתכוון לפרוש לשבתון, הוא מגיע אלינו אחרי ההחלטה הזאת, אז יכול להיות פה עוד 1,000 שקל. אז כשאנחנו מגיעים ומציגים מספר ואומרים, משפחה שתחסוך 1,500, 2,000 שקל בחודש, מזמן החתונה שלהם, של הזוג הצעיר, עד סיום חתונות ילדיהם, שמדובר על 40 שנה, לא על 20 שנה, אז משפחה כזאת לא חייבת להביא את כל הכסף מהבית. משפחה יכולה להביא את הכסף הזה מקרן השתלמות לשכיר, היא יכולה לבדוק איפה זה נמצא, היא יכולה לכוון את זה בצורה טובה. כלומר, יש פה תוכנית, ועוד נקודה זה החיסכון לכל ילד, שכבר אנחנו מדברים על 100 שקל לילד לפחות, במשפחה עם כמה ילדים, זה כבר מגיע לסכומים מאוד יפים. מעולה, מעולה. טוב, אז אנחנו נראה את זה עוד מעט באמת בצורה מסודרת, את כל מה שדיברת עכשיו, איך זה נראה, קרנות השתלמות, שכיר, עצמאי, מעולה. אז עוד דבר, נקודה מאוד מאוד חשובה, ואנשים קצת להבין, לפתוח את הידע בנושא, יש מושג שנקרא השקעה אקטיבית. השקעה אקטיבית זה אומר שאני משקיע בזה שהוא לא במדד, אלא בסל מניות, שהחברה, מור והפניקס ומגדל ומיטב, יש שם מנהל השקעות, וכל פעם הוא בוחר ומנסה להבין איזה מסלול לשים, איזה מניות לבחור ולהוציא וכולי. שם זה הרבה יותר מורכב גם מבחינת הכשרות, אבל כי צריכים רק חברות שמחוללות שבת וכולי. ויש מושג שנקרא מסלולי מניות שמחכי מדד. אז אקטיבי זה לקחת מנהל השקעות, והוא לוקח מניות ספציפיות. דרך אגב, אחד הדברים המרתקים שכל פעם נפתח איזושהי קרן חדשה, ואז היא מצליחה להביא הרבה מאוד כסף, כי זה סך הכל היא צריכה לממן 2, 3, 4 מיליון שקל של אנשים, ואז המנהל השקעות מצליח למצוא איזה חברות קטנות, שבאמת עלו ב-10, 15-20% בשנה האחרונה לקרן הזאת, ואז הוא כבר צריך להביא הרבה יותר חברות והרבה יותר להשקיע את זה בעוד מניות, ואז הם כבר לא נהיים הכי הכי יעילים. אז תכף אנחנו נראה, זה נקרא שיש מנהל השקעות לקרן והוא כל הזמן בוחר איפה לעשות. יש השקעה פסיבית, שזה מה שאנחנו מדברים כל הזמן על המדדים האלה, זה השקעה פסיבית, שזה קרנות סל מחכה מדד, אני לא רוצה להסביר עכשיו מה זה קרנות סל ומה זה, אבל שם אנחנו לא מתערבים בשום דבר. אנחנו קונים כביכול את המדד, משקיעים בחברות האלה, גם בלי להסביר איך זה עובד, לא ניכנס לזה עכשיו, זה בקורסים יותר של ההשקעות המורחבים, ואנחנו בסופו של דבר מושקעים בחברות האלה, בכל הקרן, בכל המדד, אין שם מישהו שצריך כל פעם לבחור ולעשות, ולכן בדרך כלל ההבדלים הם כאלה. קודם כל הדמי ניהול בהשקעה פסיבית או מחכי מדד הם הרבה יותר נמוכים, זה בין 0.2 ל-0.8, יש דבר שנקרא IRS וניהול אישי, אני לא נכנס לזה עכשיו כי זה לא מה שאנחנו עושים פה בבנקל, אבל יש דברים יותר מדברים, אבל זה לא ניכנס לזה גם מבחינה כלכלה התנהגותית, לא תמיד זה מומלץ, אבל הדמי ניהול שם נמוכים בהשקעות פסיביות, למה? כי יש פעם מישהו שבאמת באמת הולך ועובד קשה ומסדר לנו דברים. בהשקעה אקטיבית שיש לנו מנהל מניות, אז הוא כל פעם בסופו של דבר הוא משקיע והוא הולך והוא עושה, אז לכן הדמי ניהול הרבה יותר גבוהים. אם אנחנו מסתכלים לאורך זמן, אז ההשקעות הפסיביות יש התמדה שתמיד הם מגיעים לסכומים שדיברנו, 9, 10, 12% בשנה. ההשקעות אקטיביות בדרך כלל אין התמדה, כמו שאתם יכולים לראות פה, הוצאתי את זה מהביספורטל ביום שישי, ש-65% מהקרנות המניות הגדולות והאקטיביות נכשלו מול מדד ה-S&P ב-2024, שמסתכלים על עשור, רק 5.7 מהקרנות האקטיביות הצליחו לספק תשואה עודפת על פני 10 שנים. רק 5.7, זאת אומרת, ובסופו של דבר, אפשר גם, המחקרים יותר מזה, כל הקרנות שהיו בחלק העליון של הביצועים בשנת 2020, אף אחת לא נשארה 4 שנים אחרי. זאת אומרת, אם אנחנו הולכים בסופו של דבר, ההשקעה האקטיבית שיש לי כל פעם מישהו שלוקח את המניות ומסדר אותם, בסופו של דבר לאורך זמן הם לא מגיעים לסכומים האלה שאנחנו מדברים עם ה-S&P 500, על השקעה פסיבית יש מחקרים, על השקעה אקטיבית אין לנו מחקרים, כי כל פעם קרנות קונים קרנות אחרות וקרנות נסגרות, אין לנו באמת מחקרים, לא ניכנס לזה, אבל זה באמת מאוד קשה למדוד אותם, ובסופו של דבר אני רוצה להראות פה גם את ההבדל בין הדמי ניהול. תחשבו שאדם שם 1,700 שקל ב-9%, והוא שם את זה בדמי ניהול של 1.5, ויש כאלה, יש פה חבר'ה כאלה, תסתכלו, יש לכם דמי ניהול מצבירה של 1.5, זה 948,000 שקל. מה זה? שנבדוק אצלנו. כן, תבדקו אצלכם, אפשר גם לבדוק דרך בנקל, כי אפשר לבדוק את הדברים האלה, יכולים לבדוק לכם את זה, אם היא מסלקה, אתם מוצאים מסלקות לאנשים או דברים כאלה, ומעולה, ואם אתם שמים את זה במקום שזה מביא 0.6 פחות או יותר, אז זה 1,061,000, זאת אומרת הבדל של 100,000 שקל ל-20 שנה. תראו, רק הדמי ניהול, על אותו תשואה, בכל זאת זה מביא הבדל מאוד גדול. אז בואו נסכם על שוק ההון,
לפני שאנחנו הולכים לתכלס. אז יש לנו 3 סיכונים מרכזיים בשוק ההון. כשאני משקיע במניה ספציפית, אנחנו יכולים להפסיד את הכל, ואנחנו באמת ברולטה. וכל המושג הזה שנקרא הימורים, ויצא עכשיו איזשהו מייל מאחד אחד התלמידים שלנו, שגם מתעסק עם ייעוץ כלכלי, וכתבו על השקעות, והיה איזה כתבה ביתד, על בן אדם שבהימורים וקריפטו וזה, כל הדברים האלה זה שאדם לקוח מניה ספציפית ומתחיל כל הזמן לדון ולבדוק אותה הלוך חזור, שם אפשר להפסיד הכל. שם יש גם תנודתיות של השוק כל הזמן, וגם את הסיכון של הניהול דיברנו, שאנחנו לוקחים מישהו שמנהל את זה, זה עוד פעם יש יצליח או לא יצליח. כשאנחנו מדברים על חלקי מדד, אם אנחנו רוצים לנטרל את כל הסיכונים האלה, דבר ראשון, את ההשקעה במניה ספציפית אנחנו מנטרלים, כי אנחנו עושים סל מוצרים רחב, זה פיזור, הזמן מרפא את הכל, גם אם יש תנודתיות וזה עולה ויורד, הזמן בסופו של דבר לאורך זמן זה מרפא את הכל, לכן להגיד שלאורך זמן זה לא נקרא סיכון גבוה לאורך זמן, לפי המחקרים, סיכון גבוה זה להיום או לעוד חודשיים, לחודשים, לשנה, שנתיים, שלושה קרובים, לכן מאוד מאוד תלוי גם למה המטרות. אני לא נכנס פה עכשיו למטרות של שיפוצים וקניות ורכישות, זה אומר חתונות ילדים שזה לטווח רחוק, או פנסיות וכולי, ומחקי מדד, כמו שאמרנו, זה המינימום של העלויות, אז גם את הסיכון של הניהול אנחנו פותרים בזה שאנחנו הולכים למדדים האלה. אז איך משקיעים בשוק ההון, בתכלס, זה אנחנו רוצים לעשות את זה. אז כמובן, יש את המושג שקרן נקרא קרן השתלמות, אז כל עצמאי, מי שיש לו עוסק פטור, עוסק זעיר, עוסק מורשה, הוא יכול להפריש קרן השתלמות, תכף נראה את המספרים, 2566 בשנה, תכף אנחנו נראה, או הפקדה חודשית של 1,700 וכולי. אנשים אומרים לי, טוב, בסוף שנה אני אשים את זה, אני אומר לאנשים, תעשו את זה כל הזמן, כל השנה, כי אז אתם מרוויחים את הריבית דריבית, ריבית דריבית זה לא רק סוף שנה, זה כל חודש, אז לכן אנחנו לא מתזמנים את השוק, ואומרים רק בסוף שנה נשים את ה-20,000, אנחנו עושים את זה כל חודש, 1,700, 1,700, שכיר, יש 2 אפשרויות, שכירים שהמעסיק מפריש עליו כמה בתלוש, אז זה בדרך כלל 7.5 על חשבון המעביד, 2.5 על חשבון העובד, זה בדרך כלל קרן השתלמות של שכיר, והרבה פעמים אנשים מבקשים את ההטבה הזאת, ולפעמים יש בוסים שנותנים, ולפעמים אנשים מבקשים את זה על חשבון העובד, אני רוצה את כל ה-10%, המעסיק אומר, אני לא מוכן לתת לך, אבל אני אומר לו, אני רוצה שזה יצא מהחשבון שלי, ה-7.5 על חשבוני, ואני רוצה שתביא לי בנטו פחות. זאת אומרת, אנחנו נשאל, אז איך נסתדר, אבל זה גם אפשרות לבקש מהמעסיק, זה גם כל שכיר יכול ברגע הזה ללכת ולבקש, ופה אני רוצה להסביר את הרעיון של, עכשיו לא נכנס האם לפתוח, מסתום ישאלו פה מלא שאלות, האם לפתוח, שווה לפתוח עוסק פטור בשביל זה ועוסק זעיר, כל מי שפתח עוסק זעיר, יש כאלה שפותחים עוסק זעיר רק בשביל הדבר הזה שנקרא, שיוכלו לעשות את הקרן השתלמות הזאת, ותכף אנחנו נבין למה זה חשוב, הקרן השתלמות, מה ההטבה שלה. אז עוסק זעיר דרך אגב גם אלה העלויות, עושים אותה בצורה נכונה, אבל לא ניכנס לזה עכשיו. היתרונות המרכזיים, כמו שאמרנו לעצמאי ושכיר, זה 2 דברים. יתרון אחד, שזה מוכר כהוצאה. זאת אומרת, אם אני בתור עצמאי הרווחתי 100,000 שקל ונתתי עד 4.5% ממה שהרווחתי, זה נחשב כהוצאה. ועד 13,000 שקל, זאת אומרת, אם אני הרווחתי 1,000,000 שקל ברעיון, אז עד 13,000 שקל זה מוכר, שקרן השתלמות מוכר כהוצאה, אז עוד 4.5% מההכנסה השנתית, או 13 הגדול, הגדול מביניהם, הקטן מביניהם נקרא לזה, זה פחות מה שמעניין אותנו, יותר מעניין אותנו שבסופו של דבר, על כל השקעה בשוק ההון יש מס רווחי הון. מס רווחי הון זה רק כשאני מושך את זה. אירוע המס קורה, בשנייה שאני מושך את זה אליי הביתה, אז אני משלם את ה-25%. וככל שאני משאיר את זה, אז ה-25% שלא משכתי ולא שילמתי את המס, אז בסופו של דבר זה עושה גם בריבית דריבית. אבל בקרן השתלמות, אין את הדבר הזה שנקרא את המיסוי של מס רווחי הון, שהוא 25%, אין את זה. אבל זה מוגבל ל-20,566 בשנה. תיאורטית, שמעתי מכמה אנשים שאומרים שאתה יכול לפתוח כמה קרנות השתלמות בכמה מקומות, והם לא בודקים את זה, אבל אני לא מציע לאף אחד לעשות את זה, אני מאמין שתוך כמה שנים ה-AI שלהם יבדוק את כל הדברים האלה, אבל אני יודע שיש יועצים כלכליים מפורסמים שאומרים לעשות את זה, לא הייתי ממליץ. לא הייתי ממליץ. בנקל לא ממליצים לדברים האלה, לא עושים את השטיקים האלה, אבל תכף אני אתן פה איזה כן איזשהו ככה שטיק מעניין. עוד דבר מאוד מאוד חשוב, כל משפחה יכולה לפתוח 4 קרנות השתלמות, תשימו לב. אנחנו יכולים לפתוח 4 קרנות השתלמות, אני גם שכיר וגם עצמאי, ואשתי גם שכירה וגם עצמאית, למשל, אז אני יכול לקבל גם בתור בעבודה וגם בתור עצמאי, את ההטבה הזאת של 25% פטור ממס, אני יכול לקבל בכל 4 הקרנות,
כפול, זאת אומרת על ה-20,566 כפול ארבעת המקומות, אבל את ההטבה הזאת של מוכר כהוצאה אני יכול לקבל רק פר בן אדם. אז רק אני אוכל לקבל, ורק אשתי פעם אחת, על כל אחד מבני הזוג. צריך לזכור את הדברים האלה. אז סך הכל משפחה שהם עצמאים למשל, יכולים לשים 3,426, אנשים ששכירים, פחות או יותר, יכולים לשים בקרן השתלמות באזור ה-3,000 שקל בחודש, כי בשכירים אפשר להגיע עד 1,000, מי שמרוויח עד 15,000 שקל, יכול לקבל 10%, 1,500 שקל בחודש. לא ניכנס פה למספרים, אבל זה המספרים שכל אחד כעצמאים, ומי שגם שכיר וגם עצמאי יכול להגיע בסופו של דבר ל6,500 שקל בחודש, כן? שוב, לא... אז זה הדבר הראשון שאנשים צריכים לעשות לפני גמל להשקעה, פוליסות חיסכון, כל מיני דברים אחרים. קודם כל קרן השתלמות, כי שם יש לנו את ההטבה הכי גדולה, אין לנו את ה-25% מס. עכשיו, יש דבר מאוד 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 חשוב, אני לא יודע אם להגיד את זה או לא, כי אנחנו כבר חורגים פה מהזמן, אפשר להגיד משהו, אבל רק מי שלמד גמור יבין את זה, תסלחו לי למי שלא יבין, יש מושג שנקרא לקולה ולחומרה. זה הולך כזה דבר, קרן השתלמות, לא הכנסנו בדיוק איך זה עובד, קרן השתלמות שאני שם אותה, אני לא יכול להוציא אותה עד 6 שנים. עד 6 שנים, סגורה, נעולה. בסופו של דבר, בוא נסביר את זה ככה בלי השקף שאנשים יהיו מרוכזים. בסופו של דבר, שאני לוקח את הקרן השתלמות, ואני שמתי אותה, שמתי כל חודש 1,700 וכולי, בסופו של דבר יכול להיות שיום אחד הם עשו אותה, תמיד אנחנו אומרים, הם האחרונים שהם עשו אותה, כי בסופו של דבר הם מקבלים את ההטבות הכי גדולות מהם. אז לכן כל פעם מנסים למסות, אבל כרגע בינתיים זה לא ממוסה. מה קורה, הגיע 6 שנים, אני עושה בר מצווה, עושה חתונה, אני רוצה למשוך מהקרן השתלמות, אנחנו מושכים משם עכשיו, פותחים את הקרן השתלמות, בסופו של דבר, הוצאנו, שברנו את הקרן השתלמות, כי הוצאנו שם 20,000 שקל לבר מצווה, או 200,000 שקל לחתונה, ואז אנחנו לא יכולים להמשיך להשקיע באותו קרן. אנחנו צריכים לפתוח קרן השתלמות אחרת, ושם, אחרי 6 שנים, אנחנו נוכל להמשיך למשוך. ככה זה עובד. אבל אנשים אומרים לי, אבל אני רוצה, כל שנתיים יש לי חתונה וכולי, ולא תמיד זה מסתדר עם הזמנים. אז יש פטנט שנקרא, שלפתוח קרן השתלמות, לא יודע אם אתם מדברים על זה, כל שנתיים ברעיון, כל שנתיים, נגיד כל שנה, שנתיים, זה לא ברעיון, ואז זה הולך כזה דבר, שאני הגיע 6 שנים, אם נגיד זה הקרן הראשונה ויש עוד קרן שנייה, שלישית ורביעית, כשאני פותח את הקרן הראשונה אחרי 6 שנים, אוטומט אני יכול לפתוח את כל שאר הקרנות. למרות שפתחתי אותה רק שנתיים אחרי, ועוד לא עבר 6 שנים, עבר רק 4, ויש אחת שפתחתי שנתיים, 4 שנים אחרי, אבל רק שנתיים. ברגע שאני פותח קרן אחת, את הקרן אחד, אני יכול לפתוח את כולם. כולם נהיים נזילות ואני יכול להוציא אותם. זה נקרא לקולה, אבל זה גם אני יכול להוציא את כולם, ואני יכול שהם ימשיכו ויגיעו ל6 שנים שלהם, ואני יכול להמשיך ונקרא לזה להפקיד אצלם, עדיין. ואחרי 6 שנים שלהם, או ה6 שנים שלנו, אני יכול לפתוח. זה נקרא לקולה ולחומרה. מי שהבין הבין, מי שלא הבין לא הבין, זה גם לא נורא. קרן השתלמות של מורים עובדת בצורה אחרת, ופה אני חוזר למה שגם הרב יהודה אמר מקודם, מי שלא הולך בקרן השתלמות לעשות, המטרה שלו זה לא השתלמות, אלא לעשות את זה, איך זה נקרא, לחסכונות וכולי. ההמלצות בדרך כלל, מי המציא את זה, מי שרוצה יכול לקרוא על זה, אהרון זלץ כתב על זה הרבה מאמרים וכולי, אז שווה לעבור לקרנות השתלמות אחרות ולא לקרנות השתלמות של הגננות והמורים, נכון? אז אמרנו את זה. טוב, אני רק חוזר עוד פעם על מה שהולך לקרות בחורף הקרוב, טיפה פרסומת קטנה, בעזרת השם הולך להיות קורס גולדפלוס להשקעות, מי שרוצה להביא לי קצת יותר. בדיוק יום שישי פגשתי פה אברך, הגיע לפה לגמ"ח, הוא אמר לי, זה היה בקורס גולדפלוס האחרון שעשינו, זה היה בתשפ"ד לפני שנתיים, הוא אמר שהוא השקיע כמה דירות להשקעה, וגם שוק ההון עשה ממש השקעות ממש יפות. פה בערב מבוא, שהיה לנו פה, הגיע פה בן אדם, סתם בערב מבוא, משתף אתכם, אף אחד לא שומע, הגיע בן אדם שסיפר שמהספר שלנו, הוא קנה לפני 4 שנים את הספר שהוא יצא, יש לו 3 דירות להשקעה ו500,000 שקל בשוק ההון, בלי לעבור שום תוכנית ושום דבר, רק מהספר. אז סייעתא דשמיא של אברכים, הוא אברך, הוא עשה, אז אמר לי אותו אחד ביום שישי, לכן אני נזכר בזה, כי הוא אמר לי שזה נתן לו הקורס את האומץ לקנות דירות להשקעה ולהשקיע בשוק ההון, נתן לו את האומץ ואת ההדרכה ואת ההכוונה. אז זה מאוד מאוד חשוב בעזרת השם הנושא הזה. אני עובר לעוד מוצר ואני אעשה אותו ממש בקיצור, יש מושג שנקרא גמל להשקעה. שנקרא פוליסת חיסכון, אז גמל להשקעה זה מוגבל ל80,000 שקל בערך פחות או יותר לשנה, נכון? מה מספרים מדויקים?
81 שלא היה 81, עובד. כן, זה עלה טיפה. פוליסת חיסכון זה לא מוגבל, אבל אחת הבעיות בפוליסת חיסכון, שאם אני עובר מחברה, נגיד מהראל אחר כך למיטב, זה נחשב אירוע מס. וזה מוצר יקר, למה מוצר יקר? כי הדמי ניהול שלו מאוד מאוד גבוהים. אז שאלה תשובה לזה? כן, אז ניתן שנייה, אני רק אגמור את זה, ואז תתנו כמה מילים על זה. כי הרבה אנשים אמרו שאתם מציעים פוליסת חיסכון, או בברירת מחדל, אז זה מאוד מאוד חשוב. מעבר בתוך חברות זה, זאת אומרת, מעבר, אה, סליחה, במעבר מסלול בתוך החברה, נגיד אני בהראל עובר מ-S&P 500 למשהו אחר, זה לא נחשב אירוע מס, אבל אם עוברים לחברה אחרת, זה נחשב אירוע מס, לעומת זה גמל ההשקעה, זה לא נחשב אירוע מס גם אם אני עובר פתאום לחברה אחרת או למקום אחר, אז לכן גמל ההשקעה, אחרי שגמרנו את הקרן השתלמות, זה המוצר הבא שאנשים צריכים לעשות בשוק ההון. מס רווחי כמובן יש בשתיהם, רק אם אנחנו ממשיכים עם הגמל ההשקעה עד הפנסיה, יש איזושהי הטבה שזה נמשך כקצבה, אז אין על זה את המס של 25%. בפוליסת חיסכון אין את ההטבה הזאת, הדמי ניהול מאוד מאוד יקרים בפוליסת חיסכון, לעומת הגמל ההשקעה. אז אתם רוצים להרחיב על זה כמה מילים? כן. שנייה, נפתח לכם במצלמה. כן. הנקודה של פוליסת חיסכון שיש אצלנו זה ודאי לא הברירת מחדל, ואני חושב שהתקשרנו לרוב רובם של האנשים שפתחו את הפוליסת חיסכון כדי לברר איתם שזה באמת המוצר שתואם אותם. אנחנו נותנים את המוצר הזה, בהראל הוא אחוז, ובחברות אחרות הוא אפילו יותר יקר מזה. א', בשביל אנשים שיש להם סכומי כסף יותר גדולים מ-80,000, ב', לאנשים שמפחדים, יש אנשים שפנו אלינו ואמרו אנחנו לא סומכים על עצמנו שלא נמשוך את הכסף בזמן שיהיה משבר, שתהיה נפילה, אנחנו רוצים שאתם תיתנו לנו את הגיבוי הזה. וזו האופציה היחידה מבחינה חוקית שאנחנו יכולים לעשות, זה בפוליסת חיסכון, שיש אפשרות להצטרף דרך האתר שלנו, ואנחנו לא בהכרח ממליצים על זה, אבל אם יש אברך שחושב לעצמו שהוא ימשוך את הכסף בזמן שיהיה משבר, ודאי שלאותו בן אדם כדאי לשים את הכסף בפוליסת חיסכון ולא בקופת גמל כדי לעצור. בדיוק, שווה לו לשלם את הדמי ניהול האלה, כי זה ודאי שדבר מסוכן, מאוד. אני יכול לראות את זה כבר ישר, אולי כבר לפני שאנחנו כבר מדברים על התכלס, אתם יכולים לראות באתר, יש פה את המסלולים, אז יש פה את הקרן להשתלמות, אתם יכולים לראות פה, זה הדמי ניהול 0.6, וטוב מאוד פוליסת חיסכון, זה אחוז, נכון? כתוב. אבל זה לא, ללא משיכה מיידית, זה אומר שמה שבן אדם רוצה יש סיפור ואנחנו ניצור איתו קשר באמצע, ובן אדם ששם פה כסף שידע מראש שהוא לא יקבל את הכסף באופן מיידי, יכול לקחת לו עד 30 יום עד שהוא יקבל את הכסף. זאת אומרת, הרעיון היה במוצר הזה, כאילו, שהרבנים אמרו, אנחנו רוצים מוצר מסוים, שאנשים לא יתפתו להוציא את זה פתאום כי הם לא מרגישים טוב ורוצים לסגור את המינוס או איזשהו משהו מסוים, אז לכן עשו את המוצר הזה, למרות שמבחינת הדמי ניהול הוא באמת פחות טוב. מעולה. לעומת הגמל ההשקעה, כמובן שהדמי ניהול שם עד 0.6. דרך אגב, הדמי ניהול שלכם אומרים יקרים, לא יקרים, אנחנו... היה איזשהו דיונים על זה. כן, כי היה איזשהו אני אגיד, הייתה חברה, משהו שנחסם, כן, עכשיו... בישראל אתה מאוד אוהב להגיד שמות של אנשים ולדבר על הגמחים שלנו, אנחנו בורחים מזה מאוד, אנחנו לא רוצים לדבר על השמות שלהם. הייתה חברה שהיה לה אפשרות לקבל דמי ניהול יותר זולים, ואנחנו גם שלחנו לשם אנשים, אמרנו לאנשים אדרבה תלכו לשם, מבחינת הכשרות לא היה להם גלאטון, אבל מה הבעיה האמיתית זה שלא היה שום אפשרות, זה היה בישיר. בישיר זה אומר ישירות מול החברה. בן אדם העביר כסף וחיפש את הכסף ולא מצא אותו, הוא לא ראה אותו באזור האישי. הוא מתלבט האם נפתחה לו קופה או לא נפתחה לו קופה, אין לנו אפשרות לעזור לו, ואין אף אחד שיש לו אפשרות לעזור לו, כי גם החברה לא באמת אוהבת אותך שאתה באת דרך הישיר. החברות ביטוח אוהבות שיש נציג, כביכול שיש מישהו בדרך, סוכן ביטוח. ברגע שאנשים מגיעים אליהם בישיר, השירות הוא מאוד מאוד גרוע. ובן אדם שמסתובב במשך שנה ומנסה להבין האם הכסף שלו נכנס, לא נכנס, הוראת קבע, עבדה, לא עבדה, ואין לו עם מי לדבר, זה דבר שהוא כמעט בלתי אפשרי לבן אדם. עכשיו, אנחנו פתחנו בשנה האחרונה אלפי קופות, ואנחנו רואים את העזרה של האנשים, שאנשים באמת בלחץ מזה, ופתאום הוא החליף חשבון בנק, מי עוזר לו? מתי שאתה מתנהל ישירות מול החברה, אותו בן אדם צריך פשוט לפנות לחברה ולהגיד להם בואו תחליפו לי, והוא לא בהכרח ישים לב בכלל שמשהו חזר. בקיצור, שירות זה אחד הדברים החשובים שאנחנו תמיד מדברים עליהם, יפה, כל הכבוד. טוב, אני רוצה להמשיך הלאה, וכבר לסוף, לחתור לסיום. הבאתי פה את המחשבונים שלכם, שנייה, זה. אז לא התחלתי את זה נכון. יש פה מחשבונים ממש מרתקים. מה קורה אם בן אדם שם, אתם יכולים לראות את זה כאן, אבל זה צילום, זה לא כל כך ברור. ננסה אולי להגדיל את זה, אני לא יודע כמה תצליחו לראות את זה, אבל שנייה. אם אדם שם, יש מחשבון חתונות, אתם יכולים להיכנס לאתר של בנקל. אולי שמישהו פה במשרד יעלה את זה פה בקישור לכולם, את האתר של בנקל, של בנקל, נכון, בנקל. בסוף אפשר להגיד עוד מילה? כן. עוד מילה חשובה לפני שאנחנו ככה אולי נברח מזה. כן, אני אתן לכם את המצלמה, כן. אנשים שנמצאים בלחץ וקיבלו החלטה, ואני מניח שרובם פה קיבלו החלטה שהם צריכים לפתוח קופה,
הדרך הכי טובה זה להיכנס לאתר ולהעלות צילום תעודת זהות באתר, בגלל שפונים אלינו מאות אנשים. וכשבן אדם משאיר פנייה, לדוגמה דרך הנדורם פלוס, יכול לקחת יום יומיים עד שיחזרו אליו. בן אדם שמשאיר צילום תעודת זהות, אנחנו משתדלים במיוחד בחודש הזה לחזור באופן מיידי, כי זה לא הדגשנו מספיק. אנחנו נמצאים בסוף שנה לועזית, שזו הזדמנות מאוד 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 טובה לאנשים, אבל הזמן הוא ממש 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 קריטי. עכשיו, כל יום יש שם מעשים מאוד גדולים שאנחנו פותחים קופות כפול 4 ממה שאנחנו פותחים בימים רגילים בחודש הזה באופן ספציפי, או עוזרים לאנשים לשלוח להם קישורים להפקדות. אנשים שכבר פתחו בעבר קופה ואומרים איך אני משלים, שולחים לנו מספר זהות ואנחנו שולחים לו את הקישור להפקדה. מאוד מאוד חשוב שאנשים באמת יזדרזו בימים האלה, ואפילו לא לחכות ליום שני, לעשות את זה מיד מעולה. כדי שאנחנו נוכל לעזור להם. אני אוסיף את זה, רצינו בעיקרון את הוובינר מבחינת הלו"ז, לעשות את זה במוצאי שבת הבאה, אבל אמרתי שזה כבר יהיה מאוחר מדי, אנשים כבר לא יספיקו עד סוף שנה. אני רוצה להדגיש מה שאתה מתכוון, להגיד שבסופו של דבר אנשים מישהו שהוא עצמאי, הוא יכול להפקיד על תקרה של, כמו שאמרנו, עד 2,500 לשנה, אז על 25, 2025, עוד חודש נגמר לנו, פחות מחודש, עוד שבועיים שלוש, נגמר לנו האפשרות, ואז צריכים לעשות את זה רק בשנה הבאה. אז לכן מי שרוצה להרוויח את הקרן השתלמות של השנה הזאת, זה הזמן עכשיו לעשות את זה ממש. אז עשינו פה איזשהו סימולטור, מה קורה אם בן אדם מפקיד 800, סליחה, כמה הוא מפקיד פה? 1705. 1,705 בחודש. בסופו של דבר אתם יכולים לראות פה, יש סימולטור שאתם יכולים לראות, שנייה. אפשר לראות פה כמה כל חודש הוא הפקיד, אני לא אעלה אתכם, אבל הסכום הסופי אחרי 20... לא, לא הכל לפני, תחזור אחורה. כן, תחזור אחורה. אתה רוצה שאני אגיד שנייה, שנייה? כן. אני אתן לך את המצלמה, שנייה, כן, שנייה, כן, רבי ישראל אמר במהלך הוובינר, הוא דיבר בהתחלה, והוא דיבר על זה שבן אדם יכול לחתן 2, 3, 4 ילדים, ואנחנו ניסינו לקחת חישוב, ואפשר לעשות הרבה, עשינו הרבה מאוד משחקים. אדם ששם את המקסימום בקרן השתלמות, שזה אנחנו רואים פה, הוא שם בהתחלה, השנה הראשונה הוא הגיע ככה עכשיו בוובינר, סוף שנה לועזית, עוד לא נולדו לו אפילו ילדים, הוא שם את ה-20,566, ולאחרי זה הוא שם את המקסימום 1,715 על קרן השתלמות אחת. אותו אדם יוכל לחתן פה 7 ילדים, ויישאר לו בסוף, אנחנו לקחנו את החישוב של ה-280,000 שקל לבן ו-380,000 שקל לבת. ולמה לקחנו את זה ככה? כי תמיד נהוג לומר 350 לבן, ככה אהבו ללמד אותנו פה בקורס, שבאופן כללי 350 זה סכום שבן אדם יכול להגיע איתו לחתונה, והוספנו את החיסכון לכל ילד, כי אותו אדם, וזה כולל כל אדם, גם אדם שאין לו כסף, יכול לטפל בחיסכון לכל ילד שלו, ולהעביר אותו למסלול שבו הוא יוכל להגיע לאזור בין 70, יש לנו פה בפרוספקט, תנו את החישוב שבשנים הכי נמוכות זה הגיע ל-57,000 שקל, ובשנים הגבוהות, בן אדם שיעביר את החיסכון לכל ילד שלו ויכפיל את הסכום, יגיע ל-205,000 שקל רק מהחיסכון לכל ילד, מההפרשה שלו ומההפרשה של המדינה. אז החלטנו ללכת על איזשהו סוג של משהו שהוא מתחת לממוצע שזה 70,000 שקל, ואמרנו הוא צריך לבן עוד 280 ולבת עוד 380,000 שקל, יש לו 7 ילדים, ככל והמרחקים בין חתונות הילדים יהיו מרחקים הגיוניים, למרות ששתי ילדים פה בגלל שזה בן ובת יצאו לו ביחד, עדיין הבן אדם יכול לחתן את כל הילדים שלו עם הסכומים האלה, וישאר לו עוד לחתונות של הנכדים 860,000 שקל. עכשיו מה חשוב פה? ההבנה, זה רוב הציבור לא מבין, שזה אם נצא מהתובנה הזאת, אז זה באמת יקל על כולנו, אנחנו לא מחתנים ילדים ב-20 שנה, אנחנו מחתנים ילדים ב-40 שנה. כי מהיום שבו התחתנו עד שנחתן את הילד האחרון שלנו, מדובר על 40 שנה, שיש לנו אפשרות לבוא ולחסוך את הכסף הזה. ואם אנחנו פשוט נשאר כל הזמן בקצב של חיסכון, אנחנו לא נצטרך להגיע למצב של הלוואות, אנחנו נוכל לשעבד את הקופות, נוכל ללמוד עוד הרבה מאוד טריקים שאני בטוח שרב ישראל יוכל להרחיב עליהם בהמשך, או מי שיהיה בקורס שלו, אז ילמד על זה. אין זמן כבר היום. טוב, חבל על הזמן, יש פה עוד הרבה דברים שאנחנו צריכים ללמוד, אבל זה היה סתם לפתוח את הראש קצת. רק מילה אחרונה, בקשה אישית מכל האנשים, באמת כל האנשים שנמצאים פה איתנו היום, אני בטוח שרובם כבר הבינו והם הגיעו לפה כי הם כבר הבינו שהם צריכים לחסוך והם יטפלו בחיסכון לכל ילד והם יטפלו בחסכונות האלה. אנחנו נמצאים באמצע מהפכה. בשנה האחרונה חברת הראל יותר מהכפילה את הקופות גמל והקרנות השתלמות שעלה בציבור החרדי, ואנחנו יודעים שהנתונים דומים גם בכל החברות. גם אנשים באופן עצמאי פנו לבד והייתה פה התעוררות מאוד מאוד גדולה. תחשבו לעצמכם שבעוד 20 שנה אתם תיפגשו עם המחותונים שלכם ואתם תבואו ותגידו להם אנחנו חסכנו כסף, אנחנו טיפלנו בחיסכון לכל ילד. ואתם תגידו לכם מה זה חיסכון לכל ילד? מה זה? יש לי שם 14,000 שקל. אנחנו נעשה כל מאמץ להגיע אליהם, ובישראל עושה כל מאמץ להגיע אליהם, תעשו גם אתם מאמץ, באמת לפנות לאנשים, יש לכם חברוסה, יש פה דברים שהם פשוטים מאוד, וכל בן אדם יכול לבוא ולעשות אותם ממינימום מאמץ. אני יכול להגיד שהיה לבטים לרב ישראל, במקום לקרוא לוובינר אבות ובנים, לקרוא לזה פרויקט השטחנות מטעם גוטפוס בנקל. בסוף כל המחותנים פגשו אחד עם השני, כולם ביחד יהיה להם כסף מאותו מקור, מהמהפכה שקרתה בשנה האחרונה. כן, בסייעתא דשמיא, אני יכול להגיד גם הנושא של פנסיה, שזה עוד נושא שצריך לעשות על זה וובינר נפרד, ודיברנו על זה קצת היום. אני אומר תמיד לאנשים, יהיו את האנשים עוד כמה שנים בפנסיה, שיהיה להם 40-50 אלף שקל
לחודש בפנסיה, יהיו את האנשים שלהם 7,000, 8,000 שקל או 2,000 שקל עלובים, אלה שהיו בגוד פלוס או ששמעו את הוובינרים או שעשו פעולות, ואלה שלא עשו. זה פשוט יהיה עולמות ממש, העניים יהיו יותר עניים והעשירים יותר עשירים. אני אומר את זה גם לאנשים, כל עוד שיש את האנשים שיחשפו ויחשבו קדימה, בסופו של דבר, יהיו את הבחורים שיקבלו את השילוחים הטובים, מה לעשות? כי תמיד יש את האנשים ששמו את זה. אז פה אנחנו רק חותרים פה לקראת סיום. האם אנחנו בכלל יכולים לחסוך? זה תמיד אנשים שואלים את עצמם. אז אני אומר תמיד שאם אנחנו חייבים, אנחנו מוצאים את הכסף. אנחנו יכולים לראות את זה גם במשכנתה. אם אנחנו חייבים, הכל שאלה של סדר עדיפויות. בסופו של דבר במשכנתה אנחנו חייבים. אז אם אנחנו מחליטים שאנחנו חייבים לחסוך, זה חלק מההוצאות. אני אומר לשלם את ההוצאות של החתונות ילדים עכשיו, לא רק כשאנחנו נחתן אותם, לעשות את זה כבר היום. אז כמה כלים קטנים שיכולים לעזור לנו, אנשים שכמובן, אם מי שלא מתנהל נכון וזה, אז הוא צריך ללמוד איך להתנהל נכון וכולי, או חסר לו כסף, אבל אנשים שיש להם כסף, מה זה? לא, שאלה שחזרה פה כמה פעמים. כן, ניתן עוד פעם זמן לשאלות, אני אסיים ונחזור לשאלות שחוזרות פה כל הזמן. לשים כסף בתחילת החודש, לקרוא לזה מלאי מגדיר שימוש, אז אנחנו לא נרגיש את זה. לזרוק את הכסף כל פעם בהתחלה. תבנו חזון, מה נרוויח, איך תהיה הרגשה שלנו, תחשבו, שאתם מגיעים פה בנקל לחתונה בסייעתא דשמיא. היה לי פה איזשהו בן אדם שהוריד דברים מסוימים, אנחנו מדברים די בעניות, אבל לפעמים ששווה לבן אדם לוותר על משהו מסוים, כי הוא יודע שזה יעזור לו לחתן את הילדים, אז וכולי. הכי טוב זה לשים את זה כמובן במקום לא נגיש, לא לבנות על זה וכולי. דיברנו היום קצת על הפעולות שכל אחד שיכול לעשות, ובזה אנחנו הולכים לסיים, ניתן פה זמן על השאלות גם לכם. לשים את החסכונות לכל אלה במקומות הנכונים, על לפתוח קרן השתלמות עצמאית ושכיר, דיברנו על זה, קרן כספית לא דיברנו, בנדל"ן גם לא דיברנו, אבל שוק ההון מחכה מדד, כל סכום לטווח רחוק בלבד כמו שדיברנו, ויש אנשים שגם יבואו ויפתחו פה עסק זעיר או עסק טור, אני לא מדבר על זה, זה נושא מורכב, צריך לעשות וובינר שלם רק על הדבר הזה, איך עושים את זה, יש סרטונים על זה, אבל אני לא רוצה להאריך. אז בנקל, איך אנחנו עושים את זה בצורה הכי פשוטה שיכולה להיות, איך עושים את זה בצורה, אני כבר אעלה יש גם, אם אני זוכר, יש גם אפשרות של דורין פלוס, נכון? זהו, זה בדיוק מה שאנחנו אמרנו, שאנחנו מעדיפים אנשים, כל מי שנמצא פה על הזום ולא נמצא עכשיו בוועד העצור בבני ברק, כן, אז בעלי באמת, הטפסים פה, אני רואה את הדבר הזה. למעלה יש קופת גמל, קרן השתלמות, תבחרו את הנקודה, תעלו צילום אדם תעודת רוצה זהות, להצטרפות, הוא מכניס פה את תעודת זהות הפרטים. ביומטרית, קדמי ואחורי, תעודת עוסק פטור, תעלו את זה, יחזרו אליכם במהלך יום המחר, אפילו בבוקר, יחזרו לכם מאוד מאוד מהר, כי אנחנו נותנים עכשיו דגש מאוד חזק לאנשים שרוצים לפתוח, כי גם בקופת גמל יש הרבה מאוד ששמים את המקסימום, וחייבים להספיק את השנה, ולכן זה הדרך הכי מהירה, הכי פשוטה והכי קלה, רק תעלו את הנתונים כמו שצריך, חוזר אליכם נציג, שואל אתכם את השאלות שצריך, ופותח איתכם. ומי שאין לו אפשרות הזה, אז יש פה את בנדורין פלוס. בדיוק, בנדורין פלוס אפשר לעלות, ואז יחזרו, ישלחו לכם כבר מייל, אבל זה כבר יכול לקחת טיפה יותר זמן, במיוחד כשיש עומסים, אז יכול לקחת אפשר להירשם פה דברים כאלה, אפשר לקבל כל מיני אנשים שגם צריכים לבדוק את הקרן השתלמות של שכירים, שזה גם כן דבר מאוד מאוד חשוב, אז גם כן מעלים צילום תעודת זהות בעלת טפסים, ושואלים, שאלו פה כמה פעמים על אזרחי ארצות הברית, אנחנו לא מתעסקים עם אזרחי ארצות הברית, מהסיבה הפשוטה שבעבר התעסקנו איתם, הם צריכים למנות כל מיני טפסים, ולא היה לנו בעיה עם העבודה הזאת, המציאות קרתה שהרבה מאוד מהם הגיעו למסקנה במהלך הזמן שזה לא שווה להם. כך גילינו את עצמנו עם 20 אזרחי ארצות הברית, שאנחנו מצידנו עבדנו למנות להם עוד טופס ועוד טופס, ואז אמרו, תקשיב, ביררתי ובסוף אני לא רוצה. אז למרות שהשירות שאנחנו נותנים הוא בחינם, וברוב המקומות גובים עליו כסף, אנחנו לא קריטי, הרבה אנשים שאלו, אז למה בנקל, אז למה בנקל לא קריטי, בן אדם מצא, יש לו סוכן ביטוח, שכן שלו, חבר שלו, הוא רוצה לפתוח את זה למישהו אחר, שיפתח את זה למישהו אחר. הבקשה שלנו ממכם, זה תפתחו היום, תעשו כל מאמץ להתחיל לפתוח את הדבר הזה הכי מוקדם שאפשר. לא הסתדרתם, אין לכם מישהו שאתם סומכים עליו, אתם יכולים שאנחנו נצלום תעודת זהות ונפתח. אבל לטפל באזרחי ארצות הברית זה המון המון עבודה, ורובם הגיעו למסקנה בסוף שזה לא שווה. יש גם בפורום של בנקל הרבה מאוד שיח על זה, יש כאלה שהגיעו למסקנה שזה שווה, כאלה שלא, אנחנו מצידנו לא מתעסקים עם זה. ועוד דבר שאנחנו לא מתעסקים, לפתוח עוסק פטור, לפתוח עוסק פטור לאנשים, יש פה נקודות, יש פה דיון מבחינת הרבנים, האם הדבר שאנחנו אמורים לעזור בו או לא אמורים לעזור בו, ומי יודע, אולי עוד כמה שיחות עם רבי ישראל ואנחנו נתחזק ונחליט שגם את זה אנחנו מטפלים. כיום אנחנו לא פותחים, אנחנו מטפלים רק באנשים שפנו אלינו, יש להם כבר עוסק פטור, או שהם שכירים והמעסיק רוצה להפריש להם, אז אנחנו נמצאים פה ובאמת נעשה כל מאמץ שתוך כמה דקות יש לכם קופה פתוחה, פעילה, אתם יכולים כבר להפקיד את הכסף ולהספיק את השנה הזאת. עוד דבר שעלה פה הרבה מאוד פעמים זה נושא על הילדים. הסיבה שאנחנו לא נפתח על כל ילד, אנחנו נפתח קופה על ההורים, יש פחד אמיתי, אנחנו רוצים לדעת מה יקרה בעוד 18 שנה, הילד כבר יהיה גדול, ואתם תגלו שיש לכם 10 קופות, בכל קופה יצטבר לכם איזשהו סכום כסף על שם הילד. הכסף יהיה באופן טכני שייך לילד שלכם, הילד שלכם חלילה יעשה
תאונה, יחליט שלא בא לו, כל דבר שהוא, יגיע לפה ילד בגיל 18, שיצטבר לו במקום הנמוך 70-80 אלף שקל בחיסכון לכל ילד שהם שלו מבחינה חוקית, ואתם לא יכולים אפילו לבדוק את הנתונים, כלומר זה רשום עליו באופן מלא, והצטבר לו עוד 300 אלף שקל שאתם עשיתם לו, עלול לצאת מזה אסונות. אנחנו אמרנו שאנחנו לא רוצים לטפל במינוף, אנחנו לא רוצים לטפל בכל מיני דברים, כי אנחנו רוצים לפנות לקהל בצורה פשוטה וברורה, עם כמה שפחות סיכונים, פשוט לעשות פה את המהפכה הזאת. חשוב להוסיף עוד פרט, שיש מעלה מאוד גדולה, ורביסון מקודם הדגיש את זה, בקופה אחת גדולה. זה מדרבן אנשים להגדיל את ההוראת קבע. כשיש קופה אחת, מאשר הרבה קופות, בכל קופה יש קצת, קופה אחת מדרבנת, יש לנו פתאום נכנס דמי לידה, נכנס משהו מבחוץ, יש לנו רצון מיד לפנות לבן הקבע, להוסיף את זה לקופה, באזור האישי או דרכנו ישיר, וזה כלי שבסוף אנחנו מגלים אחרי 20 ו-40 שנה, אין קופה ענקית שהיא לא מיועדת לחתונות בכלל. היא מבחינתנו קרן העושר של הבית. היא מיועדת לכל דבר לא עלינו שמתקע, יש לנו כלי... בסופו של דבר בקרן ההשקעה אפשר להשקיע כל סכום, גם בקרן השתלמות, אפילו סכומים קטנים, אפשר לשים 200 שקל, 500 שקל בחודש, ולהוסיף חד פעמי, כל הזמן אפשר להוסיף וכולי. זה חשוב מאוד מאוד שאנשים ידעו, אנחנו לא יכולים לענות פה על כל השאלות, יש פה כמה מאות אנשים, באמת עם עשרות שאלות, ואני לא נוכל לעמוד נראה לי בשאלות, אולי כל השאלות שהיו אלינו למייל אנחנו נחזיר אליכם או משהו כזה, להעביר לכם איזושהי צורה. אבל אני בסוף בטוח שיצא פה שידוך בוובינר. בעזרת השם. בטוח שיש פה זוגות שעוד שיתחתנו ביחד בעזרת השם. אנחנו גם בזה ללא עלות. וגם בזה זה ללא עלות. אנשים לא מאמינים, אני הרבה פעמים אומר לאנשים שאתם אומרים לאנשים, אז תשקיעו אצלנו, העיקר תפתחו, לא דווקא אצלנו, לא דווקא דרכנו. אנחנו קמנו כארגון חינוך. לא לנו מטרה... עמותה. אתה זוכר כשהגענו אליך בהתחלה, לא לנו מצד לפתוח אפילו. אבל גילינו ככל והלכנו לכוללים ולקהילות ועשינו כנסים, גילינו שאנשים שומעים, נחמד להם, הם לא עושים שום פעולה כי הם התקשרו לסוכן והתקשרו לחברה ישיר, אמרו להם כן, לא, כן, נגמר, הם לא פתחו. אמרנו לאנשים, יש לנו פלטפורמה מיידית, אתה רוצה היום תפתח, תתחיל 1,700 לכל המשפחה, זה כולל את כל הילדים, ואנשים פשוט באותו רגע פתחו והתהליך יצא לדרך. כן, אנשים מעידים פה באמת שאתם אומרים להרבה אנשים, תעשו לבד, העיקר שתעשו. זה מאוד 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 חשוב, זה גם באמת, זה המטרה שלכם, אתם לא פה באים להרוויח. אגב, היה לנו תחביב, חשוב לי להגיד, היהודה בעיקר לא לי, היה לו תחביב לכל מי שהוא אמר תעשו, הוא חזר אליהם אחרי שבוע, שבועיים, חודש, לבדוק אם הם עשו. ומה היה? אתה לא רוצה לשמוע תשובה. אני בטוח כאילו שהם לא עשו. אף אחד לא עשה. אף אחד לא עשה. כי כמעט בלתי אפשרי, זאת אומרת, ברגע שנכנסת לטלפון אתה שוכח, אתה בכל ילד עם הילדים. אני אסביר את זה בהתחלה שאני אומר את זה גם תמיד בקורסים, אנשים אומרים לי, היה תקופות וזה יבין את הרעיון של בנקל. היה תקופות שהבנק היה מביא בפק"ם שלו 0.001, זה היה פעם לפני 5-6 שנים. ואנשים אומרים, מה אני אשים 700 שקל בבנק, מה אני אקבל כלום? אני אומר לו, אז כמה שמת? הוא אומר לי, 0. אמרתי לו, אם היית שמת 700, אז נכון הייתי מקבל 0.01, אבל את ה-700 לפחות היה לך, זה לא היה הולך לשוטף. אנשים לא מבינים שעד שהם דנים שנה שלמה לקבל את הדמי ניהול, אולי נמצא דמי ניהול יותר טובים ויותר טובים, עבר שנה כבר, ועוד לא עשיתם שום דבר. יאללה, חבר'ה, לעשות, זה לבצע, כל הזמן אנחנו בגוטפוס, ממחשבה למעשה, לא כל הזמן נחשוב יום אחד נעשה. אז אני חוזר רק לסיכום למה שפתחנו, ובזה אנחנו מסיימים. אז כמה עולה חתונה של ילדים, כמו שאמרנו, זה השאלה, כל התשובות נכונות, אז אם אנחנו שמנו 225 שקל, 225 כל חודש, במשך 20 שנה, יש לנו פה 151,000 שקל, בלי מיסים, אם זה קרן השתלמות אין לזה מיסים. ואם אנחנו שמנו את זה, לקחנו הלוואה בריבית מהבנק, הנה הלוואה מהגמ"ח, אז 150,000 שקל, אם זה מהבנק, אז בסופו של דבר זה 266,000 שקל, וזה בגרייס, זה 343 בלי להיכנס פה לכל המספרים, בריבית של 10%, ואם זה בריביות של בנקים, של משכנתאות, אז הבאתי פה שלוש אפשרויות, פחות או יותר זה 320, 350 אלף שקל. בקיצור, כל התשובות נכונות. השאלה איך אנחנו משלמים את החתונות ילדים. אותו חתונה, שתי מחותנים, לאחד זה עולה 50 אלף שקל כי הוא שם מראש, השני ישים את הכל במשכנתא, וזה עלה לו 350 אלף שקל. אני חושב שבזה אנחנו מסיימים בסייעתא דשמיא. דיברנו שכולם משלמים את זה, או לפני או אחרי. למה חשוב לחשוב קדימה, איך אפשר לחתן? דיברנו קצת על ריבית לשוק ההון, ולהתחיל לפעול כבר מעכשיו, וזהו שאלות, אני חושב שכבר זה מספיק, דיברנו מספיק שאלות, אז שיהיה סייעתא דשמיא לכולם, ובהצלחה רבה. יש עוד משהו סיום? כן, רק סיום, לתת כמה מילות סיום
לחבר'ה פה בניקל, באמת כל הכבוד שהגעתם. כן. אז בנייקל לא רוצים לסיים עם בנייקל, הם רוצים לסיים עם גוד פלוס. אנחנו רוצים להודות לרב גוטמן, לא רק על האירוח, אלא אני חושב שדובר יותר טוב לארגון לא היה יכול להיות, הבעיה היא שהארגון הוא פרי שלו, אז אנחנו זוכים שאחרי שהתייעצנו איתו הרבה, אנחנו גם זוכים פה להיות בפעם הראשונה בוובינר, ולהודות לרב ישראל על כל התלמידים ועל כל מה שהציבור היום מתעורר, הכל זה פרי המאמץ שלו. טוב, שיהיה סייעתא דשמיא באמת. תודה רבה באמת לכם, על כולם ולכל הצוות פה במשרד.